קסטה מספר 6, הקסטה החמישית עם יהודה לוי. יהודה, אנחנו סיימנו בקסטה הקודמת על השיבה לגוש עציון, שהילדים שלך, יובל וסימה, חוזרים לגוש עציון, ואף אתה עם שולמית באים לגור באלון שבות. וסיפרת שביום העלייה היה שיר שכתבת, זה המשך השירים שדיברנו עליהם. מה זה השיר בדיוק, יהודה? לא, מה השיר? השיר שכתבתי, כן, שכתבתי שנה אחת אחרי נפילת צפת. אז רציתי, זה מדבר על הילדים, נגמר, אז חשבתי להקריא את זה. אבל כששמעתי, הרבה אמהות לא היו כל כך מרוצות מהעלייה. משום שנפלו את הצלמה, הבעלים והנה הילדים הולכים עכשיו לריק הזה, כמו שאומרים, הרי לא... אז אמרתי, אני לא קורא. זאת אומרת, זה לא היה כל כך פשוט לכולם שחוזרים לכפר עציון. היו אמהות שבשבילם זה היה קשה. היה קשה, אז לא רציתי לכתוב כמו שאומרים, זה שיר שמפיח, שמפיח, שיחזרו לה לגוש. אבל יהודה, אתה אמרת שלך לא היה ספק כשסימה ויובל רוצים לחזור לכפר עציון? לא היה לי ספק. לך זה היה ברור ש... כן, היה לי ברור. אתה נתת את ברכת הכהנים שלך מיידית לילדים שלך. כן, הילדים עזר סימה. רצינו רק שתגמור, שתהיה... היא רצתה תקף להפסיק את כל הלימודים, את הדור בסדר. אתה רצית שתגמור לימודים, אבל שהיא תבוא לכפר עציון, זה היה לך ברור. כן, זה היה ברור. אז עכשיו זה שיר שאתה רוצה לקרוא לנו עכשיו, שהוא שיר שכתבת שנה אחרי נפילת כפר עציון. שנה אחרי נפילת כפר עציון, שלחתי שיר להצופה לילדים. מרלין. והוא הודפס, ואנשים אמרו לי, אז נתתי אותו אחר כך לצופה גם כן, בשנה אחרת, ככה, אחרי שנתיים, שלוש, וביום של כפר עציון, ביום השנה של כפר עציון, הדפיסו את השיר. אז הרבה אנשים שמעו את השיר, בכל עיני שהיה עכשיו 30 שנה לזה, אז כיבדו אותי לשיר, לקרוא את השיר גם כאן בכנסת. 30 שנה לשיבה לגוש עציון. כן, אז גם כן קראתי את השיר הזה. כן. זה אותו השיר, זה נקרא, זה לא לך משהו חדש. כן. בוא נפתח בשיר, כן, בבקשה. אני צריך משקפיים. אפשר להתחיל? כן. עוד יקום עלך ילדייך עציון. השיר הודפס לראשונה בחודש אייר בשנת תשעת, שנה לנפילת הגוש. עוד יקום עלך ילדייך עציון, מלאי תפארת, זרוח ורון, וצלי הרייך בכל נקיק וחגב, יפריחו בך, יפריחו בך כל רגב ורגב. כי חוט השני בסלע מוסדר, ולא לשווא אדם פה ניגר. ילדייך אין, עטורה בגבורה, בונייך ששתו מים במשורה, הקטנים שטיפסו על כל סלע בגל, ושאבו ממך כוח ויל, על קבריך הרענם ורטט בחיל, יתום מחדש תלחשתיו. הן כה אהבת לשמוע הצליל, ששון הילדים השמחים אל הגיל, רם צחוקם התפשט בר בהר, בהד, עד כי גברה ידו של זיד, עד יתקדש בך כל סלע ושביל, על מזבח מולדת עולה כליל. דם המכבים, פרחיו ארגמם, שכיסו את עין הגבעות כמם, יקסים ביפיו, בתואר וזיו, דיבר אל הלב, בלי עומר וניב. הלמות המקוש ידי עד בהר, וכל התורה לא נדם בכפר. עדה ביצחריה ועדה ביצור, ממלחמת אבותינו בדלוקה מאור, כי כל טיפה, כל נטף של דם, על צוקייך לא נם, לא נרדם.
הסבא הדליק כאן את השביב, הנכד פה לבגד לא יחזיב, הנין כאן עוד יעלה בנתיב. תודה יהודה. עכשיו לסיום, רציתי לשאול אותך, פעמים רבות אתה נוסע מאלון שבות לירושלים, והאם הנסיעה הזאת היא הופכת להיות נסיעה שגרתית כשאתה עובר את המקום מעל לבריכות שלמה שבו נפצעת, או שכשאתה עובר שם אתה נזכר כל פעם באותו קו חטא כסלב? ראשית כל מחויב יהודי לומר ברכה. אז אתה מי אומר את הברכה? תמיד שאני נוסע במקום הזה. שנית, המקום הזה הוא קדוש לי. אחרי נפלו כאן כמה חבר'ה, וכולם, כמו שאומרים, קדושי עליון, לא מדברים על שלום, לא מדברים על זה, וזה זה, וזה היה בבריגדה, ומסר את נפשו, תיקח כל אחד מהם, היה בחור באלה שהתגייסו לנוטרים, גם כאילו לא התגייסו בשם פרנסה. אז אני תמיד חושב, שמא החלק הזה אפילו ייכנס לחלקנו ויוכלו להעמיד מצבה, יוכלו להעמיד מצבה שיש לי שיר על בפעם הראשונה, כשהעמידו שם את המצבה, כתבתי שיר בפעם הראשונה, בשנה הראשונה שנכנסו. נו, אבל אחר כך בכל פעם הורידו אותה, בכל פעם כן. שברו אותה. העמידו מצבה והמצבות נשברו על ידי הערבים המקומיים כל פעם. הערבים המקומיים בכל פעם. אז אני תמיד חושב, המקום הזה, שם הזה יהיה במדינה, במדינה ממש, ואפשר יהיה להקים מצבה כמו שצריך, ומסלו 10 איש. כן. אלה. אני החלק הכי קטן, כמו שאומרים, נשארתי בחיים, ברוך השם עוד למעלה מיובל, אז מה יש לי, כמו שאומרים לי, למח. ושאלה שנייה שרציתי לשאול אותך, אתה חיית שתי תקופות פה בגוש עציון. התקופה של ההקמה של כפר עציון בשנות ה-40, שזאת הייתה תקופה קצרה יחסית, ועכשיו ברוך השם למעלה מ-20 שנה שאתה גר בגוש עציון. אין כל דמיון, אין כל דמיון. התקופה היום, אני אספר לך רק דבר אחד, כשהיום באים אצלי המהנדס מהסוכנות שבא לבקר את הבניינים, הרי הם נתנו את הכסף, מבקר את הבניינים, מה שעשו, מה שלא, והיה בא אליי לנגריה ולבאר את כל הדברים, מה שעשיתי, מה שאני אומר, אז הם היו באים נציג הסוכנות, נציג קרן היסוד, נציג קרן קיימת, אני אתכן שעוד מישהו, הייתי נציג באיזה טרמפה, באיזה אוטו, טרמפה, פעם בחודש היו באים. היום באלון שבות יש לך איזה 300 רכבים. תמיד, מה יש? מה יש לי? זה דבר. כל הבתים שהיו, כל הדברים האלה, הרי זה אפס כמעט כפי היום. עולם אחר, עולם מתפתח. עולם מתפתח, והיום העיף כמה ילדים ראיתי אז. היום אני לפעמים יוצא ורואה כאן את היוצאים מהדגנים ומכזה, אומר, בלי עין הרע. אני אספר לך סיפור אבא, אבא שלום, היה כשהיה בכפר עציון, אז היה רואה את הילדים, היה בוכה. ילדים, בוכה. אבא, מה אתה בוכה? אנחנו ברוך השם, אנחנו חיים, יש לך כאן 3 ילדים, ואני כאן. 5 שנים לא ראיתי ילד יהודי. ילד יהודי לא ראיתי. כאן, על הזאתותים האלה, אני רואה ילד יהודי. תמיד הייתי מפחור. יהודה, אתה חושב ש... ככה, אני תמיד מתחיל לשמוח. אני מסתכל כאן על דניאל, אני מסתכל כאן על זה. קודם ראיתי עוד יותר.
שהייתי קומה יותר למעלה. זאת אומרת שיש לך סיפוק לראות את הפיתוח. איזה שאלה, סיפוק מלוא העין. ואתה חושב שחבריך שלא זכו, אילו היו יכולים לראות את ההתפתחות של גוש עציון, היו מצטרפים לשמחתך את ה... בהחלט, בהחלט. הרבה חברי חברים. הרי היו חברים לא רק מכפר עציון, שם היו חברים שהייתי איתם בהפשרה. חברים, אני נזכרתי רק כמה חברים, אז רק שניים דיברנו. זה... אלעזר. בבריגדה גם היה לי, גם בכפר עציון, וגם בהכשרה, אם תבין. ובכלל, כל האנשים האלה. יהודה, שוב אני רוצה מאוד להודות לך, לבת האישי שאתה נתת, ואנחנו נמשיך עם הדברים של שולמית מהזווית שלה. שוב, תודה, תודה לך. תודה לכם. שולמית, אנחנו הפסקנו אותך בסיכום של תקופת ההכשרה, ואת אמרת שההכשרה תרמה לגיבוש חברתי, שחברים שפגשת בהכשרה נשארו חברים לחיים. את רוצה אולי להזכיר כמה שמות לדוגמה של אלה שהיו איתך בהכשרה ושהמשיכו בחברות אחר כך? שלמה ורחל רוזן ושלמה ושושנה שמית, מינה שיינפלד, וכמו שאני אומרת, אלה שנפטרו ואינם איתנו, אבל מי שנשאר בחיים, אז אנחנו בקשרים עד היום. ואם אתה שואל אם זה תרם לחיים שלנו בישראל, זה אתה שואל? אני גם מעוניין בתשובה לשאלה הזו, כן. חיי השיתוף תרמו לנו את הדרך, את המתכונת, אמנם זה לא היה בדיוק, אבל בכל זאת התרגלנו לחיים השיתופיים האלה. וזה הלם את המשאלות שלנו ואת דרך החיים שלנו. את זוכרת את זה כמעבר קשה לשיתוף מהחיים של לפני כן בבית? המעבר? המעבר לשיתוף, לחיי שיתוף. לא, לא, לי אישית לא היה קשה. הרי הלכנו לאורו של אידיאל. אולי אלה מילים גבוהות מדי, אבל זאת הייתה האמת. זאת הייתה האמת. רצינו לבוא לארץ ישראל, אז דיברו על ארץ ישראל, לא ישראל. והיה לנו ברור שאנחנו הולכים לקיבוץ. אז עכשיו אנחנו נפתח בפרק עם בואך לישראל. ולקבוצת אברהם. מתי זה היה בדיוק שולמית שמגיעה לקבוצת אברהם? 1 באפריל 1940. אני אינני זוכרת בדיוק את התאריך העברי, אבל זה היה סמוך לחג הפסח. ואיך היו הימים הראשונים בקבוצת אברהם? איך הייתה קבלת הפנים? הכרת כבר אנשים שם? כן. את מי הכרתי שם? ברכה גרוג'נסקי הייתה בקיבוץ, שהיא עלתה קודם באישור, בסרטיפיקט. ואנחנו הגענו קבוצה שלמה, כך שאני לא הייתי בודדת, וכל אחד מאיתנו, אז חוץ מהאנשים שהכרנו בקיבוץ, אז היינו חבורה, לא התבודדנו, אבל קיבלו אותנו יפה מאוד. כל מה שהיה, אז אנחנו זכינו לו, אבל באמת... את זוכרת תנאים פיזיים קשים בהתחלה, או... מה? תנאים פיזיים קשים? כשאנחנו
מסתכלים ברטרוספקטיבה לימים ההם, אז זה באמת היו תנאים קשים. אנחנו לא הרגשנו את הקושי, לא התעוננו, והיה לנו טוב. אני אומרת, הזמנים האלה, קיבלנו אוהל, שלוש בנות ישנו באוהל, ואחר כך כשהתחתנו קיבלנו אוהל, כמו שיהודה סיפר, והיה לנו טוב מאוד. זה לא עלה בדעתו של אף אחד שצריכים להיות לנו תנאים יותר טובים. עובדה שבכפר עציון אחר כך, כשבנו את הבתים בשביל המבריאים, אז בקיץ אנחנו יצאנו מהבתים ונתנו למבריאים את החדרים. וזה היה מובן מאליו. עכשיו, הקליטה החברתית, היו כבר אנשים בקבוצת אברהם מספר שנים כשאת הצטרפת לקבוצה, שהיו ותיקים ואתם הייתם חדשים. את הצלחת למצוא את מקומך גם בעבודה באופן מיידי בקבוצת אברהם? אני עבדתי, בהתחלה עבדתי במטבח, עבדו אז במשמרות, הייתה משמרת בוקר שקמו בארבע לפנות בוקר עד השעה 12, והיו משמרות של מצהריים עד הערב. עבדתי פרק זמן, ואחר כך הייתי בפלוגה בגבעת עדה, שם עבדנו בבציר, הייתה עבודה קשה. אבל שוב, זאת הייתה פלוגה, קיבלנו שם דיור בית ומטבח כזה מאולתר, ועבדתי אז במטבח, זאת אומרת, עשינו את העבודה במטבח וגם עבדנו בבציר עם שושנה מרחביה, זכרונה לברכה, אני עבדתי איתה. בסוף 41, שושנה ודוב קנול, זכרונם לברכה, הגו את הרעיון שצריך לשלוח אותי ללמוד בסמינר לגננות. מה היה הרקע ומה הביא אותם לזה, אני אינני יודעת בדיוק, אבל אני משערת שאחד הדברים היה שאני ידעתי עברית, כן? ידעתי עברית ושלטתי בשפה. אז הקיבוץ שלח אותי לתל אביב, לסמינר תלפיות, ללמוד בתלפיות. כשגמרתי את הלימודים, אני למדתי שנה אחת. השתתפתי בשיעורי פסיכולוגיה ופדגוגיה גם בשנה שנייה, ועבדתי עבודה מעשית. היה אז גן, מעון ברחוב גרוזנברג, זאת רחוב מנחלת בנימין בתל אביב, שם היה מעון של האישה הדתית לאומית, אז קראו לזה ככה, ושם עשיתי את העבודה המעשית שלי. ובמשך השנה הזאת היית חוזרת מדי פעם לעיתים רחוקות. לעיתים רחוקות. לעיתים רחוקות. המושגים הזמנים היו אחרים, המושגים היו אחרים, והרצונות והמשאלות, כל אחד הבין שקשה, ואין לגזבר כסף לתת לי לנסוע ולחזור, וזאת הוצאה. לעתים רחוקות. ואיפה גרת בתל אביב? בבית צעירות מזרחי, ברחוב דוב הוס, שם גרתי. וכשחזרתי מהלימודים, קיבלתי את הילדים, את ילדי כפר עציון, את אורה, גאולה, נעמי, יאיר, עוזי, ואחר כך קיבלנו כמה ילדי חוץ. ואחר כך הצטרפה אלינו משפחת הור, אז גם חנלה, הור, והיו לנו כמה ילדי חוץ. ואני עבדתי עם בילהה, גרינשפן, עבדתי איתה.
אני הייתי הגננת, ובילהה הייתה המבשלת, היא בישלה את האוכל. בילהה, כשילדים לא אכלו משהו, היא לקחה ללב, אי אפשר לתאר. כמה שהיא... אני יכולה להצביע על, על ילד אחד, על יאיר, שהוא היה אכלן. כל היתר, נו, היה צריך לשכנע שיוכלו. מה היה תפקידה של הגננת אז? כן. היו מעט ילדים, אז הגננת הייתה הולכת בבוקר, זאת אומרת, הלכתי בבוקר לכפר פינס, למחלבה עם קד, להביא את החלב בשביל הילדים. ארוחת בוקר הייתה מוכנה, אכלנו, ואחר כך בקיץ הלכנו לטייל, בחורף, אם יתאפשר גם כן, עשינו פעילויות חינוכיות, שרנו, רקדנו, עשינו מה שאפשר היה לעשות עם קבוצה כזאת קטנה. הילדים שמעו סיפורים. בתוך כל התפקידים החינוכיים שלי, הייתי צריכה גם ללכת למחסן, מחסן בגדים, להביא את הכביסה של הילדים. של הילדים, לסדר בארון, ואחר כך הייתה להפסקה, ואחר כך הייתי באה בערב להשכיב את הילדים. איפה הייתה הלילה? ההורים לא השכיבו את הילדים. הגננת או המטפלת השכיבה את הילדים. אכלו ארוחת ערב. ישנו במין בית ילדים כבר? היה ככה, זה היה צריף, היו שם ארבעה חדרים. שני חדרים היו חדרי תינוקות, טובה גבל הייתה המטפלת, והיא היה אסור, באיסור חמור, לפתוח שם את הדלת, להיכנס, לראות, להסתכל. הכל היה צריך להיות סטרילי ונקי ומחוץ לתחום. ועוד חדר אחד היה לילדים, היה למעשה היו, איך זה היה, כנראה שהיה עוד חדר נוסף, כי היו שני חדרי שינה של הילדים, וחדר אחד היה מטבח, ובפינה הייתה מקלחת, והחדר שאנחנו ככה שיחקנו ועשינו כל מיני פעילויות. באותם הימים לא הייתה שום שאלה שהדרך הנכונה היא ההלנה ביחד ולא בבית. לא התעוררה, לא התעוררה שום בעיה, זה, אף אחד לא העלה את זה. אולי מישהו מההורים העלה בדעתו שזה לא הדרך הטבעית, כן? אבל אף אחד לא עלה על הפרק בכלל. וכשאת מסתכלת על זה עכשיו, ההליכה הזאת, שמה שאת קוראת, שלא בדרך הטבעית, זה היה חלק ממהפכה גדולה יותר שאז חשבתם לחולל? יכול להיות. אני חושבת שהרבה מאוד אנחנו הושפענו מהדרך של השומר הצעיר. כך אני מניחה, כך אני כשאני מעבירה לנגד עיניי את כל התקופה הזאת. אנחנו בכפר פינס, שם לא רחוק מאיתנו, היה קיבוץ של השומר הצעיר מענית. ואנחנו ככה די למדנו מהם דברים, אבל למעשה גם הקיבוצים הדתיים שלנו גם כן הלכו בדרך הזאת. אני לא חושבת שמישהו התפנה, לחשוב על זה שהורים צריכים לטפל בילדיהם, זה אולי איזושהי נסיגה מהאידיאולוגיה, יכול להיות. אז אולי זה מה שהיה. עכשיו, את מטפלת פה בילדים מאוד קטנים. כן. האידיאל של תורה ועבודה, זה חודר בגיל הרך הזה לתוך דברים, השירים שאתם שרים, הסיפורים שאתם מספרים, הדמויות שאתם מציגים בפניהם. הם אנשי, זה
זה חינוך לתורה ועבודה מגיל צעיר שאת מחנכת את הילדים? סיפורי תורה היו, וכמובן כל המצוות שהילדים יוכלו לקיים, אז אנחנו אז קיימנו בבית הילדים. אבל כשהם היו מאוד קטנים, אז אני אינני יודעת אם הייתה התודעה הזאת של כבר להרדיר בהם את העניין של הדמויות שלנו, זאת אומרת, זה היה יותר אולי אהבת הארץ, להכיר את הטבע, לראות את הפרחים, את הצמחייה, ואת ה... כן. עכשיו, באיזשהו שלב כאן יהודה מגיע ומתי בדיוק התחתנתם? אנחנו התחתנו ט' ו' בתמוז, ת' שין בית. מספר? כן, ודאי. אז זאת הייתה חתונה של שלושה זוגות. שלמה וליה, שלמה זכרונו לברכה, ורחל שתיבדל לחיים ארוכים, ואנחנו. זה... אי אפשר לתאר את זה במושגים של היום, בוודאי שלא, וגם לא במושגים הרבה יותר צנועים. בחתונה הזאת של שלושת הזוגות, קודם כל, מדוע עשו את זה לשלושה זוגות? ביום אחד. ביום אחד, בבת אחת. בבת אחת. כי היה צריך לחסוך. הרי צריך היה לתת כיבוד. למעשה, לשלושת החתונות האלה הגיעו אולי כמה עשרות בודדות של אורחים. קודם כל, התודעה הזאת של לנסוע לחתונה, להשתתף בשמחה, זה, היו ימים קשים לא רק לנו בקיבוץ, בכלל, ליישוב כולו זה היה קשה. ומבחינה כספית, אנשים לא... זה שלא היה רכב לאף אחד, אז זה ברור מאוד. ולנסוע למרחקים, זה היה ככה, לא. נעשה את זה פעם, אבל לא ככה לעתים קרובות. ואחרי את החופה שלנו, נתן לנו הרב שטרנברג מכפר פינס. והמילים שלו, כשהוא קרא את הכתובה, ובסוף כשהוא סיים, והכל שריר ובריר וקיים, זה מהדהד לי באוזניים עד היום. בחתונה של רחל, של יובל, זאת הייתה החתונה של הנרדה הראשונה שהתחתנה, אני פגשתי את אלמנתו של הרב שטרנברג, ואני סיפרתי לה את זה. זאת הייתה, כל השנים אני מזכירה את זה ואני זוכרת את זה כל כך, זה הקול שלו היה כזה ברור. נשמע צלול ככה בכל הגבעה. למחרת החתונה, כל שלושת הגברים, כל שלושת החתנים הצעירים, יצאו לאימונים ללמוד לזרוק רימונים. מה זה היה אז? רומל, פלד מרשל רומל, זה היה ב-42, כן? יוני כנראה, 42, כי אני, אצלנו זה רק התאריכים העבריים. רומל התקדם לקראת המדבר בצפון אפריקה. והייתה חרדה גדולה ביישוב. ואז לקחו אותם, אפילו שהם חתנים טריים, לקחו את כולם, גם, וכולל גם אותם, לעשות את האימונים, לזרוק רימונים. כמובן שאז היה מפנה, מונטגומרי הנחיל לו תבוסה לרומל. אז
ואלה היו, זה היה הזמן הקשה, וגם לכן, אני חושבת, לכן לא הגיעו גם יותר אורחים. היה ממש, הייתה שעת חירום. את יכולה להיכנס עוד טיפה פרטים על החתונה עצמה. את תזכרת מי היה מסדר הקידושין. מהמשפחה שלך, היו אנשים שבכל זאת הצליחו להגיע? האם בחוץ לארץ ידעו על החתונה? אני אינני יודעת אם הם ידעו. אני קיבלתי, אני חושבת, שתי גלויות מאבא. אז זה היה באותו הזמן שבאמת הייתה חרדה ביישוב, ואבא כותב לי שהם מאוד חרדים ליישוב, מה יהיה איתנו. הם כאילו, כן, הם חיו בגטו, וזה היה קשה מאוד. כמובן, אף אחד לא תיאר לעצמו שיהיה סוף כזה מר. אז אבא כותב שהם דואגים לנו מה יהיה איתנו. מה אני יכולה לספר על ה... הכינו סעודה... מה אני אגיד לך? זה היה מצומצם, וכולם שמחו. אני זוכרת שרקדו, רקדו ורקדו ושמחו. והיינו מאושרים, מה אני אגיד לך? צעירים ומאושרים. כן, מאוד מאושרים, בלי מאחרות. מאושרים ממש. עכשיו, אנחנו מתקרבים לימים של הדיונים על לעלות לכפר עציון או לא. הנשים משתתפות בדיונים האלה כמו הגברים, נכון? כן, בוודאי. כן. בוודאי. והאם את זוכרת את הימים האלה כימים של מתח מיוחד? של כן או לא לעלות לכפר עציון, כן, האספות כן, בדיונים. כן, היה מתח, כמו שיהודה הזכיר את זה. הוותיקים שלנו, החברים הוותיקים, קיבלו השתלמות לחקלאות של גידולי שדה. איזו חקלאות יכולה להיות בהר? להוציא מטעים. אז אנשים פשוט לא היו מוכנים לזה, וגם המקום היה מקום קשה. לא ידענו, למעשה לא ידענו עד כמה המקום קשה. המקום קשה ועד כמה שזה יהיה קשה בהתחלה. אבל כמו שיהודה סיפר את הקטע הזה, נפלה ההכרעה. עכשיו, עם ההכרעה לעלות לכפר עציון, אז כמה מהחברות שלך פורשות מיד לעלות לכפר עציון, נכון? עוזבות את קבוצת אברהם ועולות לכפר עציון, ואת נשארת בקבוצת אברהם. כן, אני נשארת בקבוצת אברהם. והסיבה העיקרית שלא עלית עם הראשונים לכפר עציון? אנחנו נשארנו שלוש חברות, נשארנו על הגבעה. זה היה הרי פירקו את המחנה. כן, אני מדבר עוד לפני זה, שולמית. כן. עוד בתשג, באביב בתשג, כן. כשהראשונים הולכים לכפר עציון, בניסן תשג. כן. את לא עולה אז לכפר עציון, את נשארת בקבוצת אברהם. אתה שואל מה הייתה שנה, הסיבה. נכון, כן. מה הייתה הסיבה? כן. אני חושב, לא שאלו אותי קודם כל, אם אני רוצה או לא רוצה, את מי לקחו? לקחו חברות שיודעות לבשל, שעבדו, יש להן ניסיון במטבח, רחל רוזן. הייתה בין הראשונות. ואני חושבת שהחישוב היה שאני, אם אני עובדת עם הילדים, אז לא לעשות זעזוע, שאני אשאר לעבוד עם הילדים. אז את ממשיכה כשנה לעבוד עם הילדים בקבוצת אברהם. כן. עכשיו אנחנו מגיעים כשנה לאחר מכן, וגם הילדים אנשי קבוצת אברהם עוברים לקיבוץ, להר, לכפר עציון, אבל עכשיו הסיפור שלך שאת עדיין נשארת שם, כן? אני נשארת שם, כן.
פה יש לי משהו לספר. שולמית, אנחנו גומרים בזה את הקסטה הראשונה, ושנייה, כן, ואנחנו נספר את הסיפור הזה ועל המעבר שלך לכפר עציון בקסטה הבאה. רגע, אז עכשיו אנחנו מסיימים. י' ב' באלול, תפשין נון ח', השלושה בספטמבר 1998, רעיון בביתה של שולמית לוי, רעיון עם שולמית ואחר כך יהודה לוי. שולמית? רק רגע, נועם. שולמית, שלום. אנחנו נוכל לקרוא את הרעיון הזה מביאליסטוק ועד אלון שבות, שבאנו יושבים, ברוך השם היום. כמובן דרך קבוצת אברהם וכפר עציון, שבזה נשים את הדגש. היינו רוצים כן לפתוח בבית אבא ואימא בביאליסטוק. זיכרונות שלך מאותם הימים, בבקשה. איפה ביאליסטוק? מה זה ביאליסטוק של אותם הימים? ביאליסטוק. אני אוכל לקרוא מהזיכרונות שכתבתי? את יכולה, אבל אני כן, ולספר. כן, אני... ביאליסטוק נמצאת במזרחה של פולניה. עיר גדולה, את הפירוט אני אתן אחר כך, אני אקרא פה מהזיכרונות שלי. אני מעדיפה באמת לקרוא, כי... אלו זיכרונות שאת כתבת? שאני כתבתי, זה היה גם לקרוא את ההקדמה שכתבתי, או להתחיל ישר? בבקשה, אפשר לקרוא את ההתחלה גם. איך זה התחיל בכלל? תשמ"ח, תשמ"ט. כתבתי את זה, ואיך זה התחיל? לפני 10 שנים, כן. כן, ולקרוא את, את, ה... בבקשה, את כן. הסיבה, את ההקדמה. כן. מזמן רציתי להעלות על הכתב מקצת מסיפור בית אבי. לאחר השואה הנוראה, כשהמשפחות הושמדו ולא נותר זכר לסבים ולסבתות, לדודים ולדודות, לבני הדודים הרבים, ונותרו רק עודים מוצלים מאש, חובה, לזכור ולספר למען יישארו שמותיהם לדורות הבאים. הדבר נדחה מפעם לפעם. אמרתי, כשיהיה גמלאי, תעשה זאת. את הדחיפה קיבלתי מתקרב מסיבת בת המצווה של נרדתי רחל עדינה. עדינה זה שם אחותי. הנושא במסיבה היה השורשים שלי. יהודית ביקשה שאצייר את הילד המשפחתי על מנת להציגו במסיבה. סרטטתי את קורות המשפחה מצד אבי, זאב, ומצד אמי סימה, השם ינקום דמם, וכשגמרתי ראיתי שיש צורך להוסיף קצת דברי הסבר והרחבה לציור, וכך עשיתי. בסוף שאלתי את עצמי, מדוע לא לספר קצת על בית הוריי? אין זה כלל הסיפור השלם, זהו מעט מן המעט, אך גם מדפים ספורים אלה תוכלו אתם, ילדיי ונכדיי, אפשר להוסיף גם ניניי, לדעת משהו על שורשיכם ובוודאי לא תתביישו בהם. נולדתי ביום כיפור שנת תרפ"פ, 4/10/1919, בעיר ביאליסטוק, פולניה, בבית יולדות. ולא כמו שהיה נהוג אז, שנשים ילדו בבית. יש לי פה משהו שאני לא מוצאת. יש פה איזו הערה חשובה. ו... טוב. איננו. זה כבר הצילום. זה יעל שלי. לקחה בכדי להדפיס את זה, ועוד לא החזירה לי את זה. כשנולדתי, הוריי תרמו לקרן הקיימת שהשתלו שני עצים ביער הרצל. בימי ילדותי חשבתי ככה, אני אגיע פעם לישראל, ואני אבוא ליער בן שמן, ויראו לי, על העצים יהיה כתוב
שמי, שולמית בירנבאום. זה מה שחשבתי. זו הייתה, אני ממשיכה, ביאליסטוק הייתה עיר בת 100,000 תושבים בערך. מחציתם יהודים שהתרכזו במרכז העיר, בפרברים גרו הגויים, החנויות, העסקים ובתי המלאכה היו ברובם הגדול של יהודים. היו בה בתי ספר של תרבות, גימנסיה עברית ובית ספר תחכימוני, יסודי ועל יסודי שנקרא תחכימוני הגבוה, בית ספר תיכון ששם את הדגש על לימודי היהדות. יהודה למד בבית הספר הזה תחכימוני הגבוה, אבל אז עוד לא הכרנו. בכל בתי הספר האלה לימדו את כל המקצועות בעברית להוציא את השפה הפולנית, היסטוריה וגיאוגרפיה פולנית. ברחובות העיר אפשר היה לשמוע יידיש ועברית בפי הנוער שהיה מאורגן ברובו בתנועות נוער חלוציות. אצלנו לא דיברו פולנית כמו בוורשה או בגליציה. כמובן שהיו גם בתי ספר פולניים, יסודיים ותיכוניים, ממשלתיים ופרטיים, וגם בתי ספר יידישאיים של הבונד. הבונד היה ארגון אנטי-ציוני שדגל בשערות בגולה ובניית חיים יהודיים חילוניים. בית הוריי, סימה וזאב, היה בית צפוק כמיהה לציון, בית שומר מצוות. בהשקפת עולמו היה אבא שייך לזרם הדתי-לאומי. הוריי השתייכו לאגודת חובבי שפת עבר. כך זה היה נקרא, אגודה ציונית ששמה לה למטרה להפיץ את השפה העברית, להתרים למען הקרן הקיימת לישראל ולתרום בכל הדרכים האפשריות לגאולת הארץ. אמי ברווקותה הייתה מורה לעברית ולימודי היהדות. בעיירה קטנה קרינקי, שמה, אספו אמא ואחותה מלכה ילדות מגיל 5 עד 8 בערך ולימדו אותן עברית, תנ"ך ותפילה. אמא עסקה בהוראה גם אחרי שילדה את הדינה אחותי. ידעה פרקים שלמים מהתנ"ך והתפילות בעל פה. זכורני כיצד הייתה מתפעלת מתפילת נשמת כל חי והייתה מדגישה את הפסוקים אילו פינו מלא שירה קיים ולשוננו רינה כהמון גלב, עד כמה זה מבטא את רגשי ההודיה של האדם כלפי בוראו. דיבורה הרהוט של אמי בעברית תמיד הפתיע את שומעיה. כשאמא הייתה באה לבית הספר לאסיפות הורים, דיברה עברית עם המורים. מאוחר יותר, כשהתכוננתי לנסוע למושבת קיץ כחברת השומר הדתי, מקביל בני עקיבא בארץ, אמי רצתה לדעת פרטים על המושבה, ונפגשה עם אברהם הלפרין, זכרונו לברכה. הוא היה ראש הקן שלנו, זה סניף, והיה אחראי על ארגון המושבה. בארץ, זכור לך השם הזה? אברהם הלפרין? בוודאי. בארץ היה מפקד העיר העתיקה במלחמת השחרור. הוא היה ראש הקן שלנו. הוא סיפר זאת בהתפעלות שנים רבות בארץ, כיצד מגיעה אליו אמא של חניכה ומדברת עברית שוטפת. גם אבא ידע עברית על בוריה, נוסף ללימודי היהדות שלמד בצעירותו. דיברנו בבית עברית ויידיש. לאחר שסבא יואל, אבי אבא, נפטר, וסבתא ביילה עברה לגור בביתנו, עברנו ליידיש בכדי לא להביך את סבתא. היה לאבא כישרון לספר סיפורים ומשלים מתובלים בדברי תורה ופרשנויות. אהבנו לשמוע את ההומור שלו ואת דברי החוכמה. היו בביתנו כל המברקים שהגיעו לחתונת הוריי עם היכולים, כולם בעברית. אלה היו תפסים לבנים עם מסגרת כחולה ומגן דוד, כנראה שבהוצאת האגודה חובבי שפת עבר. עדינה ואני אהבנו להוציא מדי פעם את המברקים ולקרוא את כולם. זוכרת אני קטע ממברק אחד. יהי הקשר שלכם קשר של קיימה, ותחיו את חייכם עד 120 שנה. עד כמה רעיון גאולת הארץ היה טבוע עמוק בנשמתם ותודעתם של הוריי, תעיד העובדה הבאה. בתקופת נישואי הוריי היה נהוג ששני בני הזוג ענדו טבעות קידושין עבות מאוד, כל אחת שקלה הרבה גרמים של זהב.
משלא ראינו את הטבעות על אצבעות הורינו ושאלנו לפשר הדבר, ענו לנו שתרמו את הטבעות לקרן הקיימת. כנראה שבעקבות מעשה זה שמאוד הרשים אותי בילדותי, תרמתי גם אני את טבעת הקידושין שלי לקרן המגן. זוכרים מה זה את זה? אתם עוד הייתם כאלה. בזמנו, אחרי מלחמת השחרור, אך זהו סיפור בפני עצמו. בשנת תשי"ז התחלתי לעבוד כגננת בגן ממלכתי דתי במעברת בת ים, גן צריפונים. בפגישתי הראשונה עם גננות בת ים שלא הכירוני, הרגשתי שיש איזושהי הסתודדות וסימני שאלה שלא נשאלו. אחר כך התברר לי הדבר, חברותיי תהו, מה מצבי המשפחתי, רווקה, נשואה, אם כן, היכן הטבעת המעידה על כך? כששמעתי זאת, הלכתי וקניתי לי טבעת אחרת. בימי ילדותי גרנו ברחוב קטן על איובה, מספר 4. זה היה מרוחק ממרכז העיר. בבית הספר בו למדתי היה, בית הספר תרבות בו למדתי היה בקצה השני של העיר, ולבית הספר הלכנו ברגל מהלך חצי שעה הליכה ויותר. לא הייתה תחבורה ציבורית לשכונות המרוחקות, אלא רק במרכז העיר. העונש הגדול ביותר בעבורי היה כשאימא אמרה, אם לא תלבשי את הסוודר, לא אתן לך ללכת לבית הספר. למרות שהיה לחם וחשבתי שזה מיותר, חיש מהר לבשתי את הסוודר בכדי לא להפסיד יום לימודים. לא להאמינה שהיו ילדים כאלה פעם. טוב, זה יותר מדי שבחים על עצמי, אני לא רוצה. היית עמידה טובה. לא, מילאתי את מקומה של הגננת, היה שם גן ילדים. צמוד לבית הספר היה גן ילדים, והכל התנהל בעברית. והגננת הייתה צריכה ללכת, והמנהל קרא לי, וביקש ממני שאני אמלא את מקומה. ועשיתי את זה, טוב, כבר חשוב מה שיהיה. גננת מגיל צעיר. כן. חורף אחד חליתי הרבה בדלקות גרון ונשארתי בבית. בתום השליש קיבלתי ציון כמעט טוב במקצוע אחד. הדבר כה הרע לי שהחלטתי זה לא. בתעודה שלי ציון כה גרוע, בסוף השנה תוקן לטוב מאוד. לא רחוק מבית הספר הייתה מרפאת שיניים של חברת תוז, זה אני עונה לך שאמרת את ההערה על רופא השיניים. חברה יהודית אמריקאית שקיימה שירותי בריאות בכמה ארצות אירופה לילדי ישראל. היה לי כאב שיניים והרופא החליט שאי אפשר לתקן את השם. זה היה בסוף כיתה א', הייתי בת 7. יום אחד כשהכאב הציק לי הלכתי עם תום הלימודים למרפאה וביקשתי מהרופא שיקור לי את השם. חזרתי הביתה וסיפרתי לאמא. חסכתי לאמי את הדרך הארוכה מאוד שהיה עליה ללכת ברגל עד למרפאה. אבא נהג לקחת אותי בשבתות לבית הכנסת. זה היה מהלך של כרבע שעה מהבית. באותן שבתות שגם סבתא הייתה הולכת לבית הכנסת, סבתא בילה, עם אבא, אני הייתי לה לעזר, מכיוון שהייתה משותקת בחצי הגוף, וההליכה קשתה עליה. הוריי סיפרו לי שזה קרה מרוב פחד, כשהגויים התנפלו עליהם באישון לילה, ועשו פוגרום בעיירה. איזו עיירה, שמעני? משהו קרוב לביאליסטוק? אינני יודעת אם זה כל כך קרוב, פרוז'ני קראו לה. אחותי עדינה, כשמה כזו הייתה, עדינה אצילית ורגישה. סיימה את הגימנסיה העברית בסוף דצמבר 39, כארבעה חודשים לאחר פרוץ המלחמה, לפני שעזבתי את הבית על מנת לפלס לי דרך לעלייה ארצה, הגיעה השעה להיפרד, התחבקנו חזק, בכינו ובקושי יכולתי להרגיע אותה. כאילו ליבה ניבא לה שזו פרידה לעולם. זאת עשינו בחדר אחר כשההורים וסבתא לא יראו את המחזה. גם הוריי וסבתא בחו, הם כבעלי ניסיון עברו את מלחמת העולם הראשונה,
וידעו שמלחמה היא סבל וניתוק במקרה הטוב, והלב חרד. אני בהיותי נערה צעירה לא הבנתי שזו פרידה לצמיתות, ושלא אראה אותם יותר. דבר זה הציק לי מאוד כל השנים, אך כשאני חושבת על כך עוד ועוד, כנראה משמיים היה הדבר. אם הייתי תופסת אז את משמעות הפרידה, ייתכן שלא היה בי הכוח לקום וללכת ולהשאיר את אבא, אמא, אחותי וסבתי היקרים. פה עליי לציין את גדלות רוחו וגבורתו של אבא. זה היה כשהרוסים שלטו בביאליסטוק בתחילת המלחמה. זה היה בסוף 39. אבא קרא לי ובארבע עיניים אמר לי, אם ברצונך להגיע אי פעם לארץ ישראל, דעי לך שתחת השלטון של הרוסים לא תוכלי לעולם לעשות זאת. עלייך לחפש דרך לצאת מפה. כמה כוחות נפש היו תמונים במשפטים אלה. בזמנים טרופים של המלחמה, לייעץ לבת להינתק מהמשפחה ברדי להינצל, כשהיינו רק שתי בנות. העיצה והעידות של אבא הצילו אותי מגורלם המר. הוריי ועדינה אחותי נספו במחנה השמדת רבלינקה. סבתי נפטרה לפני שהובילו את יהודי גטו ביאליסטוק למחנה השמדה. זאת סיפרה לי חנה, אחותה של אהובה הלוי לוין, שניצלה ועלתה ארצה. כשהובילו אותם ברכבת לכיוון טרבלינקה, אמא דרבנה אותה שתקפוץ מהקרון וכך ניצלה. ברצוני לציין את מידת כיבוד אם שאבא ואמא נהגו בסבתא, מכיוון שהייתה מוגבלת עקב שיתוקה, כפי שהזכרתי, הייתה זקוקה לעזרה רבה. בלילות, כשהצטרכה לרדת מהמיטה, הייתה אומרת בקול רפה, ולבו. זה היה לאבא, היו שלושה שמות למעשה. ביידי זה היה ולבו, בעברית זאב, ובפולנית וולף. על הטפסים הרשמיים כתבו וולף בירנבאום. סבתא הייתה אישה מאוד חכמה. לפני שעזבתי את הבית לנדודיי לעבור את הגבול הליטאי, זה כאילו אני אומרת לעבור, זה לגנוב את הגבול, כן? היה צריך ללכת בשלג, ולא אחת נתפסו. מינה נתפסה שלוש פעמים. היא סיפרה את זה? אנחנו דילגנו על הקטע הזה, אבל היא כתבה את זה. כן, הדברים כתובים בחוברת שלנו. סבתא לקחה את כל התמונות שהיו לי ומיינה אותן. כל תמונה שהיה בה סימן כלשהו לתלבושת שומרית, מונדיר בלשונה, עניבה, סמל השומר הדתי וכולי, אם מתפס בגבול, הדבר מסוכן. כל התמונות האלה נשארו בבית. בית הוריי היווה בימי ראשית המלחמה מרכז לכל חברי ההכשרה שלנו שברחו מהכיבוש הגרמני, במטרה לחפש דרך הצלה. אף על פי שהמצב היה קשה מאוד, ומצרכי מזון השיגו לעתים רחוקות במנות קצובות, וזאת לאחר עמידה ארוכה של שעות ארוכות בתור. אמי הייתה מכינה, מהמצרכים הדלים שהיו לה, הייתה מכינה לחברים שהיו איתנו בהכשרה, הייתה מכינה מה שאפשר היה. זכורה אני ערב אחד הלכתי לעמוד בתור לקנות כיכר לחם. לאחר עמידה של שעות היו מאות אנשים בתור. אמי באה בלילה להחליף אותי. נשארתי איתה, חיכינו יחד. כשמחצית האנשים קיבלו לחם, הודיעו שהלחם עזב. חזרנו הביתה עייפות בידיים ריקות. כל מי שהתארח ביתנו... באיזה שנה זה היה, את חושבת? סוף שלוש... אני לא חושבת, אני יודעת בדיוק. המלחמה פרצה ב-1 בספטמבר 39. אני יצאתי מהבית עם יהודה. יהודה בא אלינו הביתה, ואז הוריי הכירו את בעלי לעתיד. אני יצאתי מהבית בסוף דצמבר 39. וזה היה בין ספטמבר ובין... והרבה חברים שלנו מההכשרה הגיעו אלינו הביתה לביאליסטוק אחרי שאני כבר הייתי בליטה, בווילנה. והם הגיעו רק אחר כך. כולם קיבלו בביתנו את המרק החם ואת הארוחה הדלה, חילקנו איתם. הייתה לנו בבית שקית עם גריסים שחילקו לעובדי התחנה, מקום עבודתו של אבא. אבא היה מנהל חשבונות.
עם פרוץ המלחמה. מזה אימא בשלה מרק. צלחת מרק חם בימים ההם, לפליט חסר כל, היה דבר גדול. חברותיי מזכירות זאת עד היום. מינה, הזכירה את זה. מינה, הזכירה. הייתה שואלת תמיד את אימא, איך... שמיטה? היו בביתנו אז שלמה רוזן, רחל פרייליך, מינה קרמש, יוסף לוי, שלמה שמיט, יצחק שפרגל, שאול רז, גוטמן טייטלבום, יהודה לחוביצקי ועוד. כשמרדכי רייכרט נקלע במלחמה לביאליסטוק והגיע לבית הוריי בחורף, אני כבר הייתי אז בארץ. לא היה לו מעיל חם. אבי נתן לו את מעילו החורפי עם בטנת פרוות הכבשים. המעיל הזה היה כסותו היחידה בנדודיו ערבים עם דבור האשתו בערבות סיביר. שולמית, מהדברים שקראת לנו, אנחנו מבינים שהבית שלך היה בית יהודי ציוני במלוא מובן המילה. ורציתי לשאול, באיזו מידה הבתים נוספים בביאליסטוק היו כאלה? את אומרת שדיברתם עברית. היו עוד בתים שבהם דיברו עברית בביאליסטוק? עברית, זה היה די נדיר, הייתי אומרת. זה היה די נדיר. עובדה שמורים ומדריכים בשומר הדתי הדגישו את זה והתעכבו על זה, זה היה די נדיר. ברוב הבתים דיברו יידיש. ובחינוך שלך בבית הספר, קודם כל החינוך היהודי, מה הוא כלל? תנ"ך, לשון עברית בוודאי, ומעבר לזה? זה את היהדות, את היידישקייט קיבלנו בבית, זה היה בית ספר תרבות, זה לא היה בית ספר דתי מיוחד. אז... וזה היה ספרות עברית חדשה לדוגמה? שלמדתם שם? כן. נגיד ביאליק? כן, כן. הרבה, ולמדנו בעל פה את השירים. עכשיו, היו לך יהודים שכנים שהיו שייכים לתנועות נוער אחרות? כן. לא השומר הדתי? רוב החברות שלי, רוב חברותיי מהכיתה היו בשומר הצעיר. בשומר הצעיר. כן. ואלו שלא היו ציוניות, ציונים, היו לך קשר גם עם נוער כזה? נוער כזה לא ציוני, לא, לא היה לנו קשר. אנחנו ככה הסתייגנו, כפי שקראתי פה, היו בתי ספר יידישאים, כן. כן, של הבונד. אנחנו הסתייגנו מהאידיאולוגיה שלהם, ולא, לא היה לנו קשר עם... עם הנוער הזה. רק ידענו שזה נמצא, שזה קיים. והאם יש לך, את סיפרת על הדודה שהייתה משותקת בגלל... סבתא. סבתא, שהייתה משותקת בגלל ההתקפה על... כן, התקפה... האם בביאליסטוק היו יחסים מתוחים בין יהודים ולא יהודים? לגויים. אני מדבר על חוויות אישיות שלך. האם את זוכרת פעם שהתנפלו עלייך, או שדיברו אלייך בלשון גנאי, ביותך יהודיה? אנחנו שמענו את זה, נגיד, זה היה ברקע. יכולנו לשמוע את זה ברחובות כשהלכנו. אישית, אני לא חוויתי את החוויה הזאת, אבל כשהלכנו... נגיד, לטייל, אז לא היה לנו פחד מיוחד שמשהו יקרה. גם השתדלנו ללכת זוגו, יחד עם חבורה. אבל הייתה, לאבי הייתה חוויה קשה, אז בזמנו זה כבר היה בזמן הכיבוש, בתחילת מלחמת העולם השנייה. הוא חזר הביתה והוא סיפר שהוא עבר ברחוב, זרקו עליו אבנים. השקוצים זרקו עליו אבנים. האם, מה שבעצם מאחורי השאלה היא, האם הרצון שלך לעלות לישראל, זה יותר היה
אהבת מרדכי או משנאת המן. לא, זה באופן מוחלט, מוחלט. מהחינוך שקיבלנו בבית ומהרוח הציונית, זאת הייתה הסיבה. ללא ספק, שזה לא היה... לא, זה לא היה. לא היה בריחה מה... לא, זה לא הייתה בריחה, זה היה להגיע הארצה, זה היה מסת נפשנו. כן. עכשיו, שולמית, הדברים כתובים איך עברת מביאליסטוק לישראל, אז לא ניכנס עכשיו לפירוט, אפשר למצוא את הדברים בארכיון. מה שהייתי רוצה לשאול אותך זה, אולי בראשי פרקים רק תגידי, מי אחרי הפרידה המרגשת מהבית, מה היו השלבים עד לעלייה? עזבת את הבית ולאן עברת? מי ביאליסטוק? אז זאת אומרת, בלי לפרט, בלי לספר את כל הסיפור, זה סיפור בפני עצמו. ארוך מאוד. כן, כשלעבור את הגבול עם המדריך שלנו, הגוי שהלך איתנו, כן, זה סיפור בפני עצמו. עוברים את הגבול מפולניה לליטה. לליטה, כן. וכמה זמן... והיה לנו מזל, אני הלכתי עם יהודה, אנחנו שנינו, עם תרמילים על הגב, ומה שהיה לנו... התכוננו לעלייה, והכנו קצת בגדים, אז אי אפשר היה לקחת מזוודה ביד. אז לבשתי כמה שמלות עליי ואת התרמיל על הגב, והיה קשה מאוד ללכת, זה היה בשלג, זה היה סוף דצמבר, וטוב, אז אנחנו מקצרים פה בקטע הזה, כן, נכון? כן. אתה עוד לא נשואה עם יהודה. לא, לא, כן. לא, רק אמרתי שיהודה היה בבית והוריי ראו את המיועד לי. כן. אני הגעתי לוילנה, החברים והחברות שם בוילנה גרו בתנאים מאוד מאוד קשים. לי היה מזל, היה לי דוד בוילנה, ואני גרתי אצלו בבית. ישנו, בלי להגזים, 3-4 בנות במיטה אחת, ככה כי לא היו תנאים. כמה זמן הייתה השהייה אצל הדוד בוילנה? בוילנה, אני עליתי ארצה, אני הגעתי ארצה באחד באפריל 1940. זאת לא הייתה בדיחה, זה היה התאריך. זה היה רציני. רציני וזאת הייתה המציאות. זאת אומרת שידענו שאנחנו נעלה בלי יהודה. בסוף מרץ, התכוננו לעלייה. עכשיו, צריך להזכיר פה את דוקטור זרח ורפתיק. הוא היה אז פליט בליטה, עם אשתו ועם הבן הבכור, תינוק. והוא היה למעשה המנהיג של כל החבורה הזאת שלנו, כי היו הרבה אנשים שעשו את הצעד הזה, שעברו את הגבול מפולניה לליטה על מנת להינצל. וזה היה, אם לא דוקטור ורפתיק, אני חושבת שהרבה מאוד אנשים שלנו היו או נשלחים לסיביר או נשארים שם מי יודע איפה. בסוף מרץ קיבלו רישיונות עלייה. מה עשו? עשו פיקציות. ניסויים פיקטיביים. אני הייתי רשומה ליחזקאל אורבך. אנחנו היינו זוג. ועוד רחל הייתה רשומה לנפתלי, אני חושבת. ועלו הרב יוחט. אז הייתה לו בת בוילנה, חברה שלנו. אבל רשמו אליו לרישיון שלו רשמו עוד איזה 7-8 ילדים שלו, כאילו ילדים. שאול רז היה רשום אצל הרב יוחט, בתור בן של הרב יוחט. הרב ברומברג היה, וגם לא רשמו ככה, כדי להציל יותר אנשים. העלייה שלנו הייתה הראשונה במלחמה, 1940. זאת הייתה עלייה משולבת מטוסים עם עונייה עד
פריז הגענו במטוסים, מפריז למרסיי, ואחר כך ממרסיי באונייה, לחיפה. זה היה בשלושה. ובעלייתכם ארצה, את מגיעה לחיפה, האם יש לך משפחה בארץ שפוגשת אותך? יש לי גיסה לעתיד, אחות של יהודה, שרה שבת מבית אלפא, היא באה, היא ידעה שאני צריכה להגיע והיא באה לקבל אותי. והיא הביאה אותי לבית אלפא, הייתי שם יום ואחר כך נסעתי לקבוצת אברהם. עכשיו, היעד של קבוצת אברהם היה ידוע לך עוד בביאליסטוק? בהכשרה. בהכשרה, כן. כשהיינו בהכשרה, אנחנו ידענו שאנחנו, כל החבורה שלנו מיועדת לקבוצת אברהם, לכפר פינס. הדברים כתובים, אבל בכל זאת רק תזכיר לנו כמה זמן היית בהכשרה. אני הייתי בערך שנתיים. ואיפה הייתה ההכשרה? ככה. עברנו שלושה מקומות, כשאני הייתי. המקום הראשון היה כפר קטן, לא כפר, איזה... עשו שם לבנים. לבנים. לבנים, כן. ג'לונקה היה שמו, והבחורים עבדו שם עבודה קשה מאוד בליבון הלבנים. מי שהיה לו מקצוע עבד בוורשה, יהודה עבד בוורשה בנגריה. מכיוון שהייתה דלות גדולה מאוד ולא היו אמצעי מחיה, חיפשנו לנו מקום לאן אפשר לעבור בכדי להתפרנס. הגענו לפשדבוש, עיירה בדרומה של פולניה, ושם היה בית חרושת לקלמרים, והייתה שם משפחה נדיבה שקיבלה את האנשים שלנו לעבודה, ואני עבדתי אז, כן, זה היה המשך של המקצוע הגננות שלי, עבדתי עם ילדים של משפחה יהודית, לימדתי אותם ככה, קצת ציידות, שירים, קריאה. אילו שנתיים היו הייתה הכשרה? רק רגע. והמקום השלישי שעברנו אליו, מכיוון ששוב ראינו שקשה מאוד להתפרנס, רדום, זאת הייתה עיר גדולה. מרדום אנחנו יצאנו ברדי להתכונן, חבורה שלמה, ברדי להתכונן לעלייה בית, מכיוון שלא ראינו סוף לעניין. באילו שנים אנחנו מדברים עכשיו? אנחנו מדברים על... שנות ההכשרה, אתה שואל? כן. 38-39. עכשיו, מה את חושבת שהתקופה הזאת של ההכשרה נתנו לך, ונתנו לך עבורה עצמה? זאת אומרת, אני יודע שאצל חלק מהם זאת הייתה הזדמנות לדבר עברית. אתם דיברתם עברית בהכשרה? אנחנו דיברנו גם עברית וגם לא כולם ידעו עברית. זהו, כן. לא כולם ידעו. היו כאלה שלמדו עברית באמצעות התקופה הזאת של ההכשרה. אבל את כבר ידעת עברית. טוב. אז דיברנו עברית. אלה שבאו מביאליסטוק, בן ציון גרודז'נסקי, בעלה של ברכה, ידע גם כן עברית, דיבר עברית, הוא היה איתנו בהכשרה. ואלה שדיברו עברית, אז דיברנו עברית, אבל אי אפשר היה לדבר כל הזמן בחיי ימיום עברית, כי היו אנשים שלא ידעו עברית. מה כן תרמה תקופה זו, את חושבת, לך, לפני עלייתך? ההכשרה, האם היא באמת הכשירה אותך לעלייה ובאיזו מידה, באילו תחומים? האם זאת הייתה החיים ביחד שהיו חשובים באותו זמן? אני מבין שהכשרה לחקלאות לא הייתה באותה הזמן. לא הייתה הכשרה לחקלאות, רק זה היה פשוט גיבוש חברתי. ובתוך השנתיים האלה שאני הייתי בהכשרה, אז נוצרו חברויות מאוד מאוד משמעותיות.
החברויות האלה נמשכות עד היום, וזה התגבש בהכשרה. אנחנו מסיימים בזה את הקסטה הראשונה, ונמשיך בקסטה השנייה. תודה. קסטה מספר 7, רעיון עם משפחת לוי. שולמית, אנחנו דיברנו על סף המעבר לכפר עציון, ואת רצית לספר על התקופה אשר בה את נשארת בקבוצת אברהם לפני המעבר סוף סוף לכפר עציון. בבקשה. יום העלייה הפרטי שלי, י"ב בתמוז תש"ד. זה היה אחרי לידתו של יובל. יובל נולד בבילינסון, וישר מבילינסון נסענו באוטובוס עם התינוק לירושלים. בירושלים במקרה לגמרי היה שם איזשהו רכב שנסע לכפר עציון. ואז אנחנו הגענו לכפר עציון. טוב, זה... עכשיו אני... זאת פעם ראשונה שאת רואה את כפר עציון? פעם ראשונה. פעם ראשונה. כן, כן. זה סיפור המעשה. ליה סדיאל, טובה אלטמן ואני, שהיינו בשלבי הריון מתקדמים, נשארנו בכפר פינס על הגבעה, כי היינו רשומות ללדת בבית חולים בילינסון בפתח תקווה. נשארו איתנו כמה חברים על מנת לסיים את עבודות הפירוק האחרונות. זה היה מחזה מוזר. הגבעה שלנו ששקקה חיים, פתאום מפורקת, ריקה ושקיטה, ורק שלוש נשים שקריסן בין שיניהן מולכות במרכאות בה. פה ושם מסתובב גם גבר העסוק בעבודות שונות. שלושתנו ביצענו את כל העבודות המתבקשות מחיי יום יום. עבדנו במטבח, בכביסה, תיקון בגדים וחלוקתם. הכביסה אז באותם ימים נעשתה בידיים על קרשים מפח. מישהו יודע מה זה? ובכן. אנסה לתאר זאת. הקרש היה גלי, שמו אותו באלכסון בתוך אמבטיה של פח, ושפשפו את הבגדים ברדי לנקותם, כולל בגדי העבודה המלוכלכים. זו לא הייתה עבודה קלה, אם נאמר זאת בהמעטה. יהושע, יעקב ויהודה היו כבר בכפר עציון והגיעו לשבתות. לכל אחת מאיתנו הייתה סמלה אחת לתקופת ההיריון. מאמינים? ביום ראשון ד' בתמוז טובה קיבלה צירים ונסעה ללדת. יותר מאוחר באותו יום נסעתי גם אני ונשארה ליה מכל השלישייה. כשהגעתי לבית החולים טובה כבר ילדה את אורי. אני ילדתי באותו ערב בשעה 9:20. מה שאני רוצה עוד לציין, שהברית, קודם כל שכבו כמעט שבוע במיטה, לא ירדו מהמיטה, זה לא כמו היום, היו שיטות אחרות. למדנו ללכת לאט לאט כשהורידו אותנו מהמיטה. לברית, הברית הייתה בבילינסון למטה, ואז לברית הגיעה קרובת משפחה שלי מפתח תקווה, הגיעה לברית. לא נתנו לאימהות להיות נוכחות בברית. הרופאים החליטו שזה לא טוב, לא כדאי, האימהות צריכות להישאר. כפי שהזכרתי, חזרנו לכפר עציון, וזאת הייתה הפעם הראשונה באמת שראיתי את כפר עציון. ואתה רוצה לשמוע איך התרשמתי? קודם כל... מאוד רוצה, כן. קודם כל... אישה צעירה שהיא הולדת את הבן הראשון שלה והיא מאושרת והיא באה לה לביתה אפילו שלא הכירה אותו קודם. אז זה היה כל כך יפה הכל. הגענו עד למנזר הגרמני והייתה שם בוגנביליה גדולה עם פרחים בצבע אדום סגול אז, וזה היה כל כך יפה הכל, וכולם ככה אמרו מזל טוב, וזה... הייתה קבלת פנים כזאת יפה. אנחנו קיבלנו אז, מכיוון שהייתי יולדת טריה, קיבלנו במבנה של המנזר חדרון קטן
בהתחלה לא גרנו באוהל, רק בחדר קטן מאוד. מה היה שם? עמדה שם מיטה. זאת הייתה המיטה הרחבה, אבל היא לא הייתה כל כך רחבה. מתחתה הייתה עוד מיטה אחת, צרה, שהוציאו אותה ללילה, ועמד שולחן קטן, ובפינה הייתה פינת תליה לבגדים. זה היה בקיץ, כשהגענו כמובן, והחורף הזה, החורף הראשון הזה, היה חורף קשה מאוד. רחל ושלמה רוזן גרו באוהל, והייתה שערה בלילה עם גשם חזק, והאוהל נפל, והכל נרטב, ולא היה להם איפה לישון. אז הכנסנו אותם אלינו, אז אני ורחל שכבנו במיטה הרחבה, ושלמה עם יהודה שכבו במיטה הצרה, וככה עברנו את הלילה הזה. אחר כך גם אנחנו גרנו באוהל, וגם לנו קרה הדבר הזה, שהייתה שערה עם גשם זלפות, והשמחות נרטבו והכל נרטב, אבל זה היה דבר רגיל בכל הציון. טוב, אני לא... כן, עכשיו, בשנים הללו בכפר עציון את עוסקת בחינוך הילדים, זאת אומרת, את ממשיכה בתפקיד של גננת? גננת בכפר עציון, כן. זה התפקיד שמילאת לאורך כל התקופה? עם אותם הילדים, או החלפת ילדים, או איך זה היה? זאת אומרת, את נמצאת בתפשין ד' בכפר עציון, בתפשין ה', תפשין ו', זאת אומרת, 3-4 שנים שאת... כן, אחר כך הגיעו הילדים הגדולים, התחילו ללמוד. ואז המורה שלהם הייתה דינה חובב. דינה חובב ממסעות יצחק. מסעות יצחק, כן. ומה התפקיד שלך כשהם בבית הספר? כשהם בבית הספר, אני הייתי אז המטפלת. המטפלת של הכיתה. ואחר כך קיבלתי ילדים יותר קטנים. הכיתה של... מרותי. רותי הייתה מספר 15. רותי, אורי, יובל, יהושע, מאיר, זכרונו לברכה. אבינועם, זכרונו לברכה, מוישלה, דבורה, חנה, עמוס, כן. ואת מתפקדת כגננת של הילדים הללו? כן. אחרי שילדתי את סימה, רציתי ככה קצת לצאת מעבודת החינוך, והכניסו אותי לעבוד במטבח של בית המרגוע. עבדתי תקופה מסוימת, לא הייתי בין המומחיות, הייתה שם לאה חיימוביץ' ורחל ניצן, והיו טובה אלטמן, והייתי מרוצה גם מהעבודה הזאת. היה מקובל שנשים גם עובדות בחקלאות בכפר עציון? זה מה שאני זכרת את שושנה הקנול, זכרונה לברכה. שושנה עבדה בגן הירק. אני אינני יודעת אם היו עוד. איפה עבדו החברות? עבדו במטבח. אם כביסה הייתה זקוקה לכל כך הרבה כוחות עבודה, לא הכניסו את הכביסה למכונה ויצאה כביסה נקייה. הרי היה צריך לעמוד שעות על גבי שעות, לחבס את הכביסה, לשפשף אותה, לשטוף אותה, לשחות אותה, לתלות אותה על החבלים. ואז להוציא את הפלוגה בגבעת עדה, שעבדנו בבציר, זה היה רק בקיץ. אני, כן, חברות. חברות עבדו בעבודת חוץ. עבדו בעבודת חוץ. יכול להיות, זה לאה בוודאי תספר, יכול להיות שלאה
ליה עבדה בפרדס גם כן, אני לא בטוחה בזה, יכול להיות. אבל את לא עברת בעבודות חקלאות, לא גיוס כלשהו ביום של קטיף בכפר עציון, הרי... עבדתי תקופה מסוימת בייעור. בייעור? כן, עבדתי בייעור. האם... בתור גננת, האם הייתם יוצאים לטיולים בקצרים באזור של כפר עציון? לדוגמה, לעץ. האם הייתם מגיעים מכפר עציון על העץ? הלכנו לחורשת שיר השירים. שיר השירים? כן. מה זה שיר השירים? חורשת שיר השירים זאת הייתה חורשה עם הרבה סלעים, עם צמחייה מאוד מאוד יפה, וזה היה המקום שאהבנו ללכת אליו. וככה, זאת להתבודד עם הילדים, להיות שם, לספר, לשיר, לטווח יותר וארוך, לא חושבת שהלכנו. האם את זוכרת איזה שהם אירועים ביטחוניים וקשים בתקופה הזאת? האם היה איזשהו צורך האם הילדים עצמם הרגישו חופשי או שהם הרגישו שהם נמצאים באזור מסוכן? האם היה פחד של הסביבה, ממה שמתרחש בסביבה? עם הילדים אני מתכוון במיוחד. הילדים הרגישו... מה הילדים הרגישו? כן, כן. אני לא חושבת שהם היו מבוהלים או מפחדים, לא. חיו את החיים הרגילים, והיה טוב, היה שמח. אתה שואל בקשר לטיולים, לא בסביבה הקרובה, נסענו פעם, אינני יודעת אם הילדים זוכרים את זה, הילדים של אז זוכרים את זה, נסענו... לכותל, לירושלים, לכותל, נסענו עם משה חיים ניצן, סוקולק קראו לה אז. הוא ככה נסע איתי עם הילדים, וזה היה ככה טיול רציני, להראות להם את הכותל. ואז הכותל היה כמובן... קטן. קטן, עם הסמטה הצרה הזאת. זה מאוד הרשים את כולנו. בבית המרגוע היו מגיעים אנשים מכובדים, והאם היה איזשהו מפגש בין הילדים לבין האנשים המכובדים, או שזה היה לחוד בית המרגוע ובית הילדים? כשטיילנו... לדוגמה, כששי עגנון היה מגיע לכפר עציון, האם הוא רצה לשחק עם הילדים? לא זכור לי הדבר הזה. אבל כשהיו מבריאים, שי עגנון כבר אז לא היה אדם צעיר, אבל כשהיו מגיעים מבריאים יותר צעירים, אז כן, כשהלכנו לטייל, נגיד. הלכנו בתוך המחנה, אז הם ביקשו להצטלם עם הילדים. חושבת שיש עוד איזה כמה תמונות מהתקופה ההיא. מגע ככה שהוא ממש לא, אבל הם היו תמיד חביבים אלינו ורצו שתהיה להם מזכרת מילדי כפר עציון. אני חושב שאנחנו נתקדם עד לכ"ט בנובמבר, עכשיו שולמי, ואת זוכרת את הצבעה, את התגובה בכפר עציון, ההצבעה באום? אני זוכרת את השמחה, אני זוכרת את הריקודים, אני זוכרת את התרוממות הרוח. כן. זה אני זוכרת. דרך אגב, אם מדובר על התרוממות רוח וחיי רוח, בית הכנסת בכפר עציון, תפילה בכפר עציון, הילדים השתתפו בתפילה בכפר עציון? לדוגמה,
שיר כמו לחדודי ואנפן נהירין שאוהבים לשיר עכשיו, הילדים הכירו את זה מהתפילה בבית הכנסת בכפר עציון? אני באמת אינני זוכרת. אולי כן. יכול להיות שהם הכירו את זה, כי כל מה שהיה, כל מה ששרו, כל מה שחיו, אז הילדים היו, הילדים והחברים היו ככה די ביחד, כי אלה הילדים הראשונים של הקיבוץ, וכולם ככה הרגישו שהילדים שלנו. דרך אגב, שולמת, היו לך קשרים עם קיבוצים אחרים, עם גננות אחרות, נגיד קריית ענבים או מעלה החמישה או מהקיבוץ הדתי, הייתה החלפת מידע, את זוכרת שהם ביקרו אצלך ואת ביקרת אצלם? לא, עבודה עצמאית. כן. טוב, אנחנו מגיעים אם כן לכ"ט בנובמבר. תדברי בקול. הביקור של הנציב העליון. יש תמונות? כן. יש תמונות. היה משהו מיוחד. בכפר עציון. הביקור של הנציב העליון? לורד גורט. הביקור של הנציב העליון. הלבשנו אותם, את הילדים, בבגדי שבת. וכולם היו נרגשים, וכולם התקשטו. והם הגישו פרחים. לנציב העליון, ויש תמונה, הילדים עם הנציב, ובצד עומד שלמה חיימוביץ', חזני, ואותי רואים ככה חצי, וזה היה באמת אירוע כזה. אירוע גדול. גדול, זה... כן, mm-hmm. גדול ומיוחד. כן. עוד אירוע זה נטע בזמן. נטע רווי. נטע רווי, הילדים השתתפו בזה? את איכן? הילדים השתתפו, ודאי, הילדים היו העיקר. נטע רווי, כן. זה היה הקטיף הראשון? של הפרי, ואני זוכרת ששאול רז, היה לו כישרון, הוא היה צייר. אחר כך, בהמשך השנים, הוא גם הציג תערוכות. אבל הכישרון הזה התגלה לו, הוא אז בחגיגת נטע רווי, הוא צייר פלקטים וקישט ככה יפה, היה מעמד מאוד יפה. אם הזכרת את הנציב העליון, היו עוד ביקורים של הבריטים בכפר עציון? היו... קשיים עם הבריטים שמן הנכון נעלות בגבי כפר עציון שאת זוכרת? אם היו קשיים ואם היו בעיות, אז הרי זה היה לגבי היישוב, לגבי היישוב כולו. כן. אבל משהו באמת ספציפי, מיוחד, אני לא יכולה לציין. זה היה מקובל לראות חיילים בריטיים מסתובבים באזור כפר עציון? לא, זה לא היה מקובל, זה לא היה. אבל לומר לך, הרי לא אהבנו אותם בכלל, ולא רצינו אותם, אבל מה? חיכו עד שהם... הסתלקו, כן. וזה מחזיר אותנו לכ"ט בנובמבר, ואת היית שותפה לשמחה של החלטת האום להקמת מדינת ישראל. ובכל זאת, שולבית, לפי ההחלטה הזו, כפר עציון היה אמור להיות במדינה ערבית. זה לא פגע ב... השתתפותכם בשמחה או שמחה הספונטנית הזאת? אנחנו שמחנו בשמחה הכללית של ארץ ישראל, נאמר ככה. באותו ערב, בשמחה הספונטנית הזאת, אז לא התחילו, אני חושבת שרובנו לא התחלנו לחשוב בצורה קרה,
ומה למעשה, למה השמחה הזאת? שמחנו על ההכרזה הזאת, ושמחנו הרי אף אחד מאיתנו לא ידע מה שיהיה, איך הכל יתפתח, אבל לא עשינו את החשבון של, של, של כפר עציון או של האזור שלנו. שמחנו עם, עם ארץ ישראל. עכשיו אנחנו נלך לאט. השבוע הראשון, אחרי החלטת האום, החיים בכפר עציון מתנהלים פחות או יותר כרגיל. ואני מתאר עצמי שאת ממשיכה לעבוד עם הילדים כרגיל בשבוע הראשון הזה. ואז באה השבת, שבוע אחרי החלטת האום, ופתאום מופיעים חיילים וגם דני מס. את הכרת את דני מס כמפקד של גוש עציון, שהיה אצלכם כחודש ימים. כן. את זוכרת אותו? כן, אני זוכרת אותו. אני זוכרת אותו טוב. כן, בחור כזה צנום, נמרץ. ואמרו, זה המפקד. והעובדה שבאה תגבורת לגוש עציון, איך זה השפיע על האווירה, עוד אני מדבר לפני ההתקפה על השיירת העשרה, בואו של הצבא הזה, זה הכניס את היישוב יותר למתח? זה לא היה צבא, זה היה... הגנה, פלוגה של ההגנה. לא, קיבלנו אותם בשמחה, זה היה... אנחנו הבנו שזה לטובתנו. ועכשיו אנחנו מתקדמים עוד קצת, עוד כמה ימים, ויהודה מספר לך שהוא צריך לנסוע לירושלים. את זוכרת את ה... אני זוכרת את הבוקר הזה. את הבוקר כן. שלפני היציאתו לשם. אני זוכרת את הבוקר הזה. כן. לומר לך שאני הייתי כל כך שקטה ושלווה? לא, לא הייתי כל כך שקטה. אבל ידעתי שצריך לעשות את זה. ידעתי. כן. אז את נפרדת מיהודה בבוקר, ואת הולכת לעבודה. כרגיל. וכרגיל באותו יום. ועכשיו נשמע בהמשך, אני אגיד, יהודה היה צריך לחזור בערך באיזו שעה, לפי הערכתך? להדלקת נרות חנוכה. נרות חנוכה, בערך בשעה חמש, ארבע, חמש. כן, בין ארבע לחמש. ובחדר האוכל השולחנות ערוכים. והכל מוכן, ומחכים, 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 ולא הולכים לאכול, מחכים. ויעקב אלטמן היה מפקד, ופישגרונט, אברהם פישגרונט, היה סגנו, והם התהלכו ככה... ראינו שהם מתוחים מאוד ודואגים מאוד, ואנחנו לא ידענו מה במיוחד אלה האנשים האנשים שלהם היו בירושלים. זאת הייתה שושנה קרניאל ושולמית קלפולץ ואני, ודאגנו. זה היה עוד באור יום, אני זוכרת, שולם התהלכה עם מוישלה, ומוישלה החזיק חוט, הוא משך אחרי החוט אוטו קטן, אוטו מעץ, והיו שואלים איפה אבא, למה אבא לא בא? אז היא אומרת לו, עוד מעט, עוד מעט, אבא יבוא. ועד שהחשיך, ואנחנו עמדנו, הצריף של חדר האוכל והמטבח היה צריף אחד, צריף ארוך אחד, ובקצה של המטבח אנחנו עמדנו שם על ההר, והסתכלנו וראינו
מתאמרת אש, אש גדולה מאוד, ואשן מתאבך. לא ידענו מה קרה, אבל ידענו שקרה דבר נורא. וידענו ש... זהו. החדשות היו אז, נדמה לי, בשעה 9. והיה רדיו אחד, והתאספנו באיזשהו חדר, ואז בחדשות אמרו שהתקיפו שיירה שנסעה לגוש עציון, ושלום קרניאל נהרג, ויהודה לחוביצקי נפצע. אמרו את זה ברדיו. וקרובי משפחה שלי שמעו את זה, והתחילו להגיע מכתבים. ואני לא יכולתי לראות את יהודה חודש שלם. כי הדרך הייתה סגורה, אי אפשר היה לנסוע. רק כשעברתי לירושלים, אז ראיתי את יהודה. אז את שומעת ברדיו שבעלך יהודה נפצע. ועכשיו אנחנו מגיעים לנושא הקשה של הלוויה של שיירת בשיירת עשרה, לוויה שמתרחשת בכפר עציון, נכון? את זוכרת את המעמד הקשה הזה? זה היה ביום שישי. לתאר את הדבר הזה שאנחנו נפגשים פנים אל פנים עם המוות וחברים שלנו שאתמול ראינו אותם והם כבר לא חיים, זה היה משהו שאי אפשר לתאר, אנחנו לא... וצריך היה לעבור מהאבל ומההרגשה הנוראה הזאת לקבל את השבת. אי אפשר לתאר את זה, איך שזה היה. ובלוויה עצמה, זאת הפעם הראשונה שקוברים חברים בכפר עציון? אלו היו הראשונים ש... כן, כן. זה פתיחת בית הקברות. כן. בכפר עציון. עכשיו, ידעת כבר ביום שישי על מצבו של יהודה כשבאו אנשים מירושלים ללוויה, הם סיפרו לך על מצבו, הם סיפרו לך שהוא... שהוא פצוע, קיבל כדורים ברגליים או ביד, וזה מה שידעתי. הוא כתב אחר כך כמה מכתבים עם השיירות שהגיעו, אז הוא מסר מכתב שימסרו את זה, וכשהגיעה שיירה, אז קיבלתי מכתב ממנו. עכשיו, שולמית, את ממשיכה לעבוד עם הילדים גם אחרי האסון של נפילתה של שיירת העשרה? במצב של כשיהודה בירושלים, בבית חולים? כן. את זוכרת איזושהי התמודדות מיוחדת, קשה, בנושא הזה עם הילדים? הם היו בחרדה, הם היו... לאור האסון שקרה? לאור האסון, כן. דיברנו על הדברים ברמה של ילדים בגיל כזה, מה שהם יכולים להבין. השתדלנו ככה, מה שאני יכולה לומר על עצמי, השתדלתי להיות אני עצמי, להיות הגננת שלהם ולעשות את הדברים, זאת אומרת, כמו שצריך. עכשיו, היו יתומים שאת היית צריכה לטפל בהם? הם היו ילדים בגיל של אלה שאת היו בטיפולך?
מי היתומים? היה... כן. היה מיישלה. הוא היה בטיפלה. עכשיו, שמעון קרניאל היה אז שמעון קרניאל היה... שמעון, ככה, שמעון, סימה, אופירה ויעקב, הם נולדו באותו שבוע בפסח תש"ז. וכשהוציאו את הילדים, הם היו בערך בני תשעה חדשים. כן. לא היו בטיפולנו. אבל משה וכן. משה קלפות. ועכשיו, הנושא הבא זה בעצם הנושא של הפינוי של האימהות והילדים מכפר עציון. השאלה הזאת עלתה מיידית אחרי שירת העשרה. את יכולה לזכור מה היה, באיזו דרך זה עלה, האם שאלו את האימהות, האם... זאת הייתה החלטה מובנת מאליה. מעניין, אני רוצה עכשיו בסוגריים לספר. אני סיפרתי פעם בבית הספר שלנו פה לילדי כיתה ד' בערך בני 10. סיפרתי להם את הסיפור. ושאלתי אותם, מה אתם חושבים? מדוע הוציאו את האימהות ואת הילדים מכפר עציון אז, בזמנו? אז היו ילדים שאמרו, קשה יהיה לגברים יהיה קשה יותר להילחם אם האימהות והילדים יהיו במקום. ואחד אמר ככה, הוציאו אותם בכדי שאם יקרה איזה אסון בכפר עציון, שישארו לפחות האימהות והילדים. כל כך הרשים אותי התשובה הזאת, זה היה משהו... כן, אז מה לגבי השאלה שלך? אז השאלה היא, מתי בסופו של דבר אמרו לכם שעליכם לצאת? האם היה זמן להתכונן והאם הזמן... הכנה נפשית, ומה בעצם היו ההכנות לקראת היציאה? ההכנות היו, קודם כל, היה צריך למעשה לארוז את הכל, לקחת את הכל, לארוז את בגדי הילדים, את הציוד, את המיטות, את הכל. אבל זה היה מובן מאליו, זה היה מובן שצריך לפנות את האימהות והילדים, זה היה מובן. רוב האימהות עם הילדים יצאו בסוף טבת, ונשארה קבוצה קטנה. אני יצאתי מכפר עציון יחד עם שושנה קנול, זיכרונה לברכה, ועוד כמה, אני הייתי אז חולה והיה לי חום גבוה, והרופא בשום אופן לא נתן לי לנסוע. הוא אמר, זה לא רק בגללך, אלא בגלל הילדים. מה, תבואי לשם, ואת חולה, ואת, יש לך חום, מה יהיה? הילדים ידבקו. אז זה היה איזה שבוע או שבועיים אחרי זה. ואיך אנחנו נסענו? ולפני זה, מה לקחת איתך? לקחתי איתי רק את הדברים הנחוצים ביותר. כל כך האמנו שאנחנו חוזרים הביתה, שזאת לא הייתה, אולי זאת הייתה האופטימיות של אנשים צעירים. שלא תיארו לעצמם שמלחמה זה דבר נורא, ויכולים לקרות הרבה מאוד דברים קשים. האמנו באמונה שלמה, חוזרים הביתה. למעשה, כשאני יצאתי מכפר עציון, יהודה היה בירושלים, בבית החולים. שני הילדים היו כבר בירושלים. לא השארתי בכפר עציון את אף אחד. לא לקחתי את האלבום עם התמונות של הילדים. השארתי את זה ואמרתי, עוד חודש, חודשיים חוזרים, זהו, לא צריך לקחת דברים מיותרים. רגע,
איך נסענו מכפר עציון לירושלים. זאת הייתה מסעית פתוחה, ועמדנו למעלה, בארגז, למעלה, ככה. והנהג אומר ככה, מישהי יכולה לבוא לשבת על ידי בקבינה. אז אני ירדתי לשבת על ידו בקבינה. אז הוא אומר לי ככה, את יכולה לישון, כשנגיע לירושלים, אני אעיר אותך. נו, אני יכולתי לישון אז, בדרך הזאת. תודה. שולמית, אנחנו נעשה הפסקה עכשיו, אחרי הקסטה הזאת, ונמשיך בסיפור של רטיסבון בקסטה הבאה. קלטת מספר 8, ראיון עם משפחת לוי. שולמית, אנחנו מדברים על הפינוי של אמהות והילדים מכפר עציון. אני רציתי לשאול אותך, הפינוי שלך שנדחה בשבוע ימים, זאת אומרת שלא יצאת עם הילדים שלך, עם יובל וסימה, אלא הם יצאו בנגל הראשונה, שבוע כן, לפני כן. כן, עם כל הילדים. עם כל הילדים. כן. ואת ידעת על התנאים במנזר רטיסבון בתקופה הקצרה הזאת? היה לך קשר עם כפר עציון? ידעת לקראת מה את הולכת כשאת יצאת מכפר עציון? על פי תיאורים? סיפרו מה זה, אבל לא ידעתי בדיוק. אבל ברטיסבון, כשהגענו, אז ראינו את העולם הגדול, מחולק לכיתות. זה יוסף ונדר, המנוח. יהודה לא היה יכול. אז שלחו, ביקשו מיוסף ונדר שהוא יעזור שם. הוא היה אדם מוכשר מאוד, ככה הוא ידע לעשות הרבה דברים. והוא עזר שם להקים את המחיצות. זה היה אולם גדול, וחלקו את האולם לא עד התקרה, זו הייתה תקרה גבוהה מאוד. בדיקטים חלקו לכיתות, לפי הגילים, כמו שהיה לנו בכפר עציון. וככה השתדלנו לנהל את החיים עד כמה שאפשר. עכשיו, שולמית, כשאת מגיעה לירושלים, אני מתאר לעצמי שאת מנסה להגיע מה שיותר מהר לראות את יהודה. מתי זה בעצם היה? מתי פגשת את יהודה לפעם הראשונה? זה לא היה ביום הראשון שהגעתי לירושלים. זה לא היה. אני את התאריך הזה, אני... כן, התאריך לא כל כך חשוב, אבל איפה זה היה? לביתה של משפחת אש, שאול אש, איפה שיהודה היה אז. שם, לשם אני הגעתי. הוא כבר היה מחוץ לבית חולים. הוא כבר היה מחוץ לבית חולים, כן, ואז הוא היה הולך לקליניקה של הדסה לקבל פיזיותרפיה וטיפולים. ככה זה היה באותו רחוב מעבר לכביש. ועכשיו אני צריכה לספר את העניין של המעבר של יהודה. קודם כל, התעודדת לראות שמצבו בסדר? שוב, אני מדגישה, אני חושבת שאני אומרת את זה הרבה פעמים. אנשים צעירים אופטימיים. זהו. ואם בן אדם נפצע למען המולדת, נו, אז מה? בסדר, הוא נשאר בחיים. זהו. ואת, אם כן, נמצאת ברטיסבון, כן. ויהודה נמצא ברחוב הסולר, רחוב החבצלת. כן. ועוד מעט יהודה יעבור לרטיסבון. כן, המעבר הזה לרטיסבון, אני משתממת שיהודה בכלל לא דיבר על זה ולא הזכיר את זה, אבל זה היה סיפור. כן, מה הסיפור שלנו? יום אחד יהודה בא, הוא מצא איזה כמה סקים ישנים, והוא הולך להקים, והוא הביא את המטלטלים שלו, מה היה לו שם, איזושהי חבילה עם הבגדים שלו. הוא אומר, אני עובר לרטיסבון. ואני כעסתי, אמרתי, מה? אתה עוד לא החלמת, אתה מקבל טיפולים, אתה צריך ללכת לקליניקה לקבל פיזיותרפיה. איפה אתה תהיה פה?
שם על יד השירותים, הוא שם, הוא דפק שם איזה כמה לייסטים, והיא תלה את השקים האלה, היה מה לראות על השקים האלה. ושם בפנים עמדה מיטה, מיטת סוכנות צרה, מיטת ברזל צרה עם מזרון, זה הכל. ואי אפשר היה לשים רגל אפילו מעבר, שום דבר לא היה יותר. הרוחב, זה היה הרוחב, זה היה. ומה היה הסיפור האמיתי? באותו לילה, כשיהודה עבר לרטסבון, היה פיצוץ בפלסטיין פוסט, והבניין של המערכת שלהם גבל עם הדירה של שאול אש, ובלילה התנפצו הזגוגיות ונפלו על המיטה איפה שיהודה ישב. אז מאז אמרתי, טוב, אני לא אומרת שום דבר, מה שהוא רוצה לעשות, שיעשה. החיים בירושלים באותה תקופה, אם כן, הם חיים שלא קלים, ירושלים במצור, והיו עוד פיצוצים בירושלים והפגזות. בן יהודה. בן יהודה, החיים האלו, המעבר בשביל הילדים, היה מעבר קשה. את ממשיכה לטפל בילדים, כן, שונמי? כן. המעבר הזה היה להם קשה? לא הייתי אומרת שהיה מעבר קשה. אחרי הכל התארגנו, כמו שהיה בקיבוץ. זה לא היה כפר עציון, וזה לא היה תנאים של כפר עציון, אבל היו קבוצות לפי הגיל, וכל קבוצה הייתה מטפלת, ואנחנו למעשה, הדבר שהחזיק אותנו, את הילדים במיוחד, זה הקשר עם כפר עציון. כל בוקר בשעה 7:30 היה בועז שמיר תלם, תלם שמיר בועז, סליחה, והיו צריכים לסיים את ארוחת בוקר, וזה היה זרז, שצריך לגמור ארוחת בוקר מהר, הולכים לשמוע את השידור מכפר עציון. מה זה תלם שמיר בועז? זאת הייתה הסיסמה, שהם היו משמיעים בהתחלה, ואז ידענו שאנחנו הולכים לשמוע, וזה יחזיק אותנו, נתן לנו תנופה לכל היום, למחרת שוב. ככה אנחנו שמענו את השידורים האלה. אתם יצאתם בימים הטובים יותר בירושלים, יצאתם לטיולים עם הילדים בירושלים. איך הסתכלו הירושלמים על הפליטים מכפר עציון ברטיסבון? תראה, אז באותה תקופה, הרי היו לנו כמה חברים שהיו עבדו בחוץ, שהיו בתפקידים, גזבר, מזכיר, והיה צריך לקבל הקצבה למזונות. אז מה שאנחנו ידענו, אמנם אכלנו דג מלוח ככה עד הנה, דג מלוח ביום ובערב, אבל לגבי כל האוכלוסייה, אז באופן יחסי, החברים שלנו שהיו בתפקידים, אז הם מצאו דלתות פתוחות בכל מקום. והאם את יצאת עם הילדים בירושלים? רק בסביבה הקרובה, רק ממש על יד המנזר. על יד, שם מסביב, לא התרחקנו. לא התרחקנו. לא התרחקנו, לא. והיו הפגזות, היו, זה היה... טוב, תקופה לא שקטה בירושלים. מה זו תקופה לא שקטה? היו הפגזות, וזה הטריד. עד שהורדנו את הילדים למקלט שם, זה היה מרתף כזה. אני חושבת שכל קיר היה בעובי של מטר, בוודאי. ושם זה היה בטוח. שולמית, בתנאים הלא קונבנציונליים האלה, אתם שומרים שבת, ואתם חוגגים את פורים, ואפילו את חג הפסח. איך היה לחיות את החיים במצב הזה? שבתות היו שבתות ברטיסבון?
היו שבתות, זה לא היה כמו בבית. היו שבתות, בוודאי. אלא היו שבתות, אבל... הייתה קבלת שבת לילדים? עם הילדים, עם הילדים קבלת שבת, כן, כן, הייתה קבלת שבת. עכשיו, עד כמה שאפשר היה, מי למעשה מהגברים, אז, אני חושבת, באותה תקופה, שלמה חיימוביץ' חזר מהשליחות מארצות הברית. אז מי היה שלמה? היה שם, יהודה היה שם, אז בהמשך. וכל אלה שהיו בחוץ, אז היו מגיעים הרי מדי פעם. היו באים. כן. פורים, חגגתם? את זוכרת משהו מיוחד? חגגנו את פורים, אבל אני חושבת שמשהו מיוחד אינני זוכרת, רק... כן, כן. ופסח? אה, פסח זה היה. הטילו על יהודה שהוא ינהל את הסדר. הוא היה המלך. היה אמור להיות המלך. עכשיו... ליל הסדר היה צריך להיות בחצר המנזר היה שם צריף מפח ושם ערכו את השולחנות והיה צריך להיות להתחיל ליל הסדר. אנחנו לא הספקנו להיכנס והייתה הפגזה וכמובן לא נשארנו שם, לקחנו את הילדים ועלינו למעלה למנזר, מה שהיה שם בהמשך. אז הערב לא היה מסודר, אז הם קלקלו את הערב ההוא. אני רוצה לחזור טיפה אחורה. כשאת יצאת מכפר עציון באיחור של שבוע או יותר, כן, האם את זוכרת את פרשת הלמד ה' עוד ביותך בכפר עציון, או שהיית כבר ברטיסבון כשנפלו הלמד ה'? הלוויה של הלמד ה' את ראית בכפר עציון? הלמד ה' נפלו בה' בשבט. כן. את כבר ברטיסבון? ‫בהי בשבט? את לא פתוחה. ‫אני לא פתוחה. ‫אני זוכרת טוב את האירוע הזה, ‫אבל אני זוכרת אם אני הייתי ‫בכפר עציון ‫או שהייתי כבר בירושלים. ‫עכשיו אנחנו מתקרבים ‫אחרי חג הפסח, ‫אז הייתה התקפה גדולה על כפר עציון, על גוש עציון, בקפה בניסן, ואתם עוקבים אחר הנעשה בכפר עציון יום-יום, אתם שומעים יש לכם קשר וגם מכתבים. כן, כן. האם הנושאים היום-יומיים, אנחנו הולכים לקראת קיץ, היה ביגוד לילדים בשביל חורף וקיץ הדרוש ברטיסבון? את זוכרת את זה כבעיה? העבירו את הדברים במשך... לקחו את כל הדברים, לקחו את כל הבגדים של הילדים. ועכשיו שולמית אנחנו מגיעים ליום הקשה, הקשה ביותר, ביום של נפילה. נפילת הגוף. את נמצאת במנזר רטיסבון, ואיך בישרו לכם על נפילתה של כפר עציון? יהודה, כשהוא סיפר את הסיפור... כן, על יהודה, אבל ואיך את שמעת? אנחנו, יהודה... יהודה בא וסיפר לך? יהודה הגיע וסיפר לי ולשושנה קרניאל, אנחנו ידענו את זה לפני החברות. וזה היה, זה, יהודה כבר ידע, הוא כבר קצת הספיק לבכות. ואנחנו היינו שתינו בהלם, ואנחנו אפילו לא יכולנו לבכות, לא יכולנו, והיינו צריכות לעצור בעד הדמעות ולהעמיד פנים אנחנו לא יודעות שום דבר, אבל יהודה אז ביקש שאנחנו נכין איזה משהו עם
יתעלפו וצריך היה להגיש עזרה. שושנה הייתה אז בזמנו בכפר עציון, היא עבדה עם הרופא. הייתה שושנה קרניאל, כן, עבדה כן. עם הרופא. אז היא ככה התמצאה, היא ידעה מה זה. עד ששמענו את זה ברדיו, עד ששמענו, זה היה כבר בערב. ששמענו וזה היה... איך אפשר לתאר את זה? שכל כך הרבה אנשים נפלו, לא ידענו אז שום דבר. קיוו שאולי אנשים ניצלו, אולי יש אנשים שנפצעו והם נשארו בחיים. אבל זה שכפר עציון בוערת וכפר עציון נפלה, אז זה מספיק ברדי שהאבל היה נורא והכאב היה נורא. עכשיו, האם היה לך קשר כלשהו עם אנשי נשות מסעות יצחק לאורך התקופה הזאת, שהם גם כן היו בירושלים? הם היו עם הילדים בירושלים בבית צעירות מזרחי. לא היה לנו קשר. לא היה קשר, איתם שאת זוכרת. עכשיו, איך ממשיכים אחרי הבשורה הזאת עם הילדים, שולמת? את נמצאת במנזר התסבון עם הילדים עד להפוגה, נכון? כן. והחיים צריכים... להימשך. את זוכרת איזה משהו מיוחד בתקופה הזאת לפני שיצאתם מירושלים? איזו התמודדות מיוחדת עם הבעיה, עם הילדים? היה קשה לכולם. להיות אז, באותו זמן, משפחה שלמה, בין כל האלמנות, זה לא היה דבר פשוט. לי אישית, אני אומרת. עם הילדים השתדלנו עד כמה שאפשר. אי אפשר, לא לטשטש ולא להסתיר, כי אי אפשר היה להסתיר, גם לא... לא היה צריך לעשות את זה. אבל לגבי חיי היומיום, השתדלנו שהשגרה תימשך. מאיפה הושבתם את הכוחות להמשיך במצב כזה? זה לא עניין של מאין שאבנו כוחות. אם האלמנות החזיקו מעמד, אז מה לי להגיד? זה היה צריך להמשיך, זה היה ברור. יש ילדים, צריך לגדל אותם. החיים צריכים להימשך, וצריך לדאוג שהילדים יגדלו, שהילדים יתחנכו, שהילדים ילמדו, אלה שלמדו בבית ספר בירושלים, ואלה שהיותר קטנים, שיקבלו את הטיפול שלהם, שמגיע להם. וזה... ברור שזה היה קשה. זה היה קשה, אבל כל אחת השתדלה לעשות את המוטל עליה. את זוכרת באיזה שלב התברר מי בדיוק בין החיים ומי בין ההרוגים בכפר עציון? זאת אומרת, מתי הרשימה הגיעה לידיעתם של הנשים? אחרי איזושהי תקופה, זה לא היה מיד. זה היה ברטיסבון או שזה היה אחרי שיצאתם מירושלים? אני חושבת שזה היה ברטיסבון. אני חושבת. אחרי התקופה הזאת, אנחנו יוצאים מירושלים, אתם יוצאים מירושלים, יש התקופה של גבעת העלייה. לא, קודם פתח תקווה. פתח תקווה, כן. ותקופה קצרה בפתח תקווה. זה היה בשני חודשי החופשה, חופשת הקיץ. קיבלנו שם שני בתי ספר, היו שם נצח ישראל, בנים ובנות. שני מבנים נפרדים,
משני עברי הכביש. אז קיבלנו את שני המבנים האלה רק לתקופה הזאת, כי היה צריך לפנות את זה לפני תחילת שנת הלימודים. ואז, בסוף אוגוסט, עברנו לגבעת עלייה. אנחנו עכשיו לא ניכנס לעניין של גבעת עלייה. אנחנו נדלג את ה-19 שנה ברשותך, והבשורה של גוש עציון חזר לידינו במסגרת מלחמת ששת הימים. את זוכרת ודאי את היום הזה, והיינו רוצים לשמוע בכמה משפטים על ההתארגנויות מיד אחרי זה לשוב לכפר עציון. כמובן שזאת הייתה התרגשות עצומה, וזה היה לשמוע את הרב גורן, שהוא תוקע בשופר, ואת הבשורה שכפר הגוש שוחרר. וחנן התחיל ליזום את החזרה לכפר עציון. במשך... איפה גרתם אז? ביד אליהו. בשיכון הדתי ברחוב הפלמח. כן. וזה היה, הדירה שלנו היה המטה, ששם הכל התרקם. ואני זוכרת שהאימהות האלמנות, אני יכולה לזכור ברור את שרה דמאסט המנוחה ואת שולמית קלפולץ, שתיבדל לחיים ארוכים, הן ישבו אצלנו בבית, ואז התחילו להתרקם כל התוכניות של השיבה לכפר עציון. והן היו חרדות, הן שתיהן היו חרדות. זה לא פלא, הן אמרו שאנחנו לא רוצים שהילדים שלנו יחזרו למקום שהאבות שלהם נפלו. וזה שוב בין ערבים, מקום מסוכן. אתה שאלת את יהודה מה הוא אמר כשהילדים שלנו רצו לבוא, לחזור לכפר עציון. מה הייתה תגובת האימא? מה אני אגיד לך? שאני לא הייתי כל כך שלווה. אני לא אמרתי לא. אבל לא הייתי שלווה בכלל. לא. ידעתי שיש סיכון בדבר, וכשהם התחילו ככה ברצינות לדבר, יובל וסימה, על הדבר הזה, אז טוב. גם אני קיבלתי את זה. השלמתי עם הדבר הזה, אבל לא בקלות ולא בשלווה. זה אי אפשר לומר, כאילו, כשיהודה סיפר כאילו שהולכים לטיול, לא הולכים לטיול, ידעתי את הסכנות. אז יובל אמר לי, אמא, מדוע את משתממת שאנחנו רוצים ללכת לכפר עציון? כל השנים שגדלנו בבית, שמענו את הסיפורים, ידענו את הכל. הכמיהה הייתה כל כך גדולה לחזור לכפר עציון, כל הקייטנות וכל ימי הזיכרון, הרי מי... כל הדור הצעיר היה מגיע ליישוב בר גיורא, ומשם הסתכלו על העץ ואמרו, יגיע יום, נחזור לכפר עציון. אז זה טבעי שאנחנו רוצים לחזור. טוב. ככה זה היה. ושולמית, את... כן. מתי הגעת לראשונה לכפר עציון? אחרי השחרור, מתי הגעת לראשונה? אז כשכל הוותיקים עם הדור השני, לקחנו אוטובוס, ורצינו לראות את הבית שחרב. באנו לראות את ה... והייתה התרגשות, אנחנו הלכנו, אנחנו הסתובבנו שם, הכל היה שונה, השבילים, הדרכים. קודם כל, הם הרסו את כל הבתים, הם קרטו את כל העצים, נשארו רק עצים בודדים, והיה צריך לשרזר איפה כל דבר היה, איפה היה חדר האוכל, איפה היו בתי הילדים, איפה... המנזר היה.
איפה, איפה, איפה כל דבר היה? איפה? ומצאנו שם את המבנה של, של הירדנים, של הצבא הירדני. כשאנחנו באנו אז, היה עוד השער. השער שחוסיין היה, היה בונה. הכניסה למחנה. כן. אני... והעץ, העץ היה אותו העץ? העץ הבודד, האלון. כן, היה אותו העץ, היה אותו העץ. כשהלכנו וחיפשנו איזשהו שריד, משהו, חיפשנו שיזכיר לנו שזה הבית שלנו, פה אנחנו חיינו, ועלינו על, על הבריכה, ופתאום אני רואה איזשהו חפץ. מצאתי כף, כף חלבית, שאכלנו בה בחדר האוכל, אבל לגמרי, לגמרי שחורה. מכל השנים שעברו, אני מחזיקה את הכף הזאת, יש לי מזכרת את הכף הזאת. באמת? Yeah. ושולמית, קצת אחרי זה, גם אתם מחליטים לחזור לגוש עציון. לא כל כך אחרי זה, בתף של למד זיין. כן. תף של למד זיין. ככה, סימה הייתה בכפר עציון. יובל היה אז באלון שבות. יובל היה תקופה קצרה בכפר עציון, אחר כך הם עברו לאלון שבות. אז אמרנו, הילדים פה, אנחנו חוזרים הביתה גם כן. נחזור הביתה. טוב, זה היה, היה לנו מובן מאליו. כל כך רצינו לחזור הנה. וכל התקופה הראשונה כשהתהלכנו פה ככה בשבילים, הגוש עוד לא היה כמו שהוא עכשיו כמובן, אבל כשנוסף עוד יישוב ובנו עוד בתים וזה, אז הלכנו כמו בחלום. אמרנו שרק יישאר בידינו, שרק יישאר שלנו, שזה רק יהיה שלנו. כשהקימו את, לפני שהקימו את אפרת, ואנחנו הסתכלנו בלילה דרך מהמרפסת, הכל היה חשוך. הכל היה חשוך. כשהיו האורות הראשונים, כשראינו את האורות הראשונים, ממש הלב שלנו רחב משמחה. לא ידענו את נפשנו מרוב שמחה. והתחלנו לספור כל פעם כמה אורות עוד נוספו. נו, היום אפשר לספור את האורות, ברוך השם, כל כך הרבה אורות. אפרת, אלעזר, דניאל, כל היישובים האלה, ממש בשבילנו לחזור לגוש ולראות את הגוש ככה כמו שהוא היום, זה אי אפשר לתאר מה זה בשבילנו. מה זה שזכינו? זכינו לראות את הגוש נבנה מחדש, וגדל כל כך, ברוך השם. זה לא חלמנו על זה. הייתה לנו תקווה, קיווינו שהגוש יחזור לידינו. לא האמנו שזה יהיה בימינו. שולמית, תודה רבה שסיפרת לנו את הסיפור. עברנו כברת דרך ארוכה מביאליסטוק עד לגוש עציון. והחזרה לגוש עציון. מה עם התמונות? איך אני יודע? כן. בבקשה. זאת תמונה של אמי ודודתי, אחותה. אמי סימה גרוסמן ואחותה מלכה גרוסמן. זה היה בערך בשנת 1908, בתחילת המאה. הן אספו ילדות מגיל 5 עד 8. ייסדו בית ספר. לימדו אותן עברית, תפילה, תנ"ך, יהדות, וסך הכל הבנות האלה, המורות האלה, היו בנות 17, משהו כזה. לא רואים את הילדים. השנה היא תשג"ג. בכפר עציון, הגיע לכפר עציון הנציב העליון, לורד גורט, והילדים, ילדי כפר עציון, הגישו לו פרחים.
כולם היו בבגדי שבת, מקושטים, והיא הייתה התרגשות גדולה. על יד הנציב עומד שלמה חיימוביץ', אחריו מיכאל חזני, ואותי רואים חלקית. זאת תמונה שצולמה בידי צלם חובב כנראה. במקרה, האנשים שהיו אמורים להגיע לכפר עציון, וזאת הייתה שיירת העשרה שאז נהרגו עשרה חברים שלנו, הם עלו על המסעית ברחוב הסולל, שהיום קוראים לו רחוב החבצלת, יהודה יושב הקיצוני בצד ימין. בביקור הראשון של ותיקי כפר עציון עם הילדים לאחר שחרור הגוש, מצאתי את הכף הזאת על הבריכה, בריכת המים. מאז אני שומרת על הכף למזכרת. את יכולה להוסיף, איך את יודעת שזה מכאן? איך אני יודעת? כפות כאלה, עם כפות כאלה אכלנו. עם כפות... זה בוודאי משלנו. זה עוד כף שלנו, והייתי מאוד מאוד נרגשת כשמצאתי את הכף הזאת. בשרית וחלבית? אין פה חור בידית. כנראה שבכל זאת כף בשרית. יכול להיות שטעיתי.